Pasha ho. אני כאן. אתה שומע את הקול שלי? כן. אתה שומע את הקול שלך. לא יודע מה איתך, מפייסבוק יש דברים מאוד משעשעים שאפשר לראות. פייסבוק, אנשים מפרסמים דברים כל כך מאוד מאוד משעשעים. לא בכוונה, זה יוצא שזה משעשע. אנחנו לא מתכוונים שזה משעשע. כן. יש לי חבר שעכשיו נראה לי נכנס לפייסבוק, אבל לא נכנס לפייסבוק, או כאילו משהו של בת של פייסבוק. אוקיי, אמרתי שנעשה גם לסגור את הזה כדי שיהיה פחות זה, רוח. כי יש מערת מעבר. אני אנסה לסגור. זה משפט מאוד הגיוני. נכון, אני חצי מגיב, אני לא מגיב הכי טוב היום, אז אני אצטער מראש. אני סוגר את הפה על המיקרופון כדי שהמעברר לא יפריע. זה לא עוזר, אם אני עכשיו אעשה ככה, אתם תשמעו אותי כנראה הרבה פחות טוב. לא, אנחנו חושבים אותך הרבה יותר טוב. אוקיי, אז בוא נראה. חשבתי שהלך לך הגרון. שנייה. אחרי שעברנו בשער, וקרה משהו מאוד מאוד מוזר לגורל שלנו. החלטנו לדבר עם הענק שהיה בכבשן, והוא קרא לנו חרקים וניסה להרוג אותנו, אז המשכנו בדיבורים בזמן שאנחנו משסעים אותו, ועברנו לשסע את החבר שלו. אבל את הכלב של החבר שלו השארנו בחיים, כי הלך לקרוא לבוסית. כי החלטנו שאנחנו רוצים לשים פה מערב. אחר מכן הלכנו לשלישי, שבאיזשהו שלב נכנע. ואז תשאלנו אותו. ואז הוא היה כן וסיפר לנו את האמת. וחלק מהאמת הייתה זה שהוא יתקוף אותנו אם הבוסית שלו תגיע ותגיד לו לתקוף אותנו. ולכן היינו מחויבים להוציא אותו להורג. כנות זה כללה, אפשר לחשוב שהיא תחת זון אוף טרוף. אז סיימנו את המפגש בהיכנסות למחבו. מערב על המפקדת. מערב, מצפון, ממזרח. מכל הכיוונים. האמת שזה רק מצפון. לא, זה רק מדרום, הם מגיעים מדרום. הם מגיעים מדרום, אנחנו מצפון. אז אנחנו עושים מצפון, כן. אנחנו מצפון. פה מערב. בינתיים רק שהיא נכנסה למקום מחבו, האחרים מתלבטים ביניהם להתחבא במקום... ורוס, נכון, נכנס להתחבא מאחורי קיר. שירית מתחבאת בתוך בור עם רוק אוף קליימינג. עזרא פשוט עומד בלתי נראה באמצע מקום שאף אחד לא יודע איפה הוא נמצא חוץ מדסטיני. עזרא שם! ורגנר מתלבט, האם לרפא את עצמו? האם להטיל הכשר ריפוי עכשיו או להתחבא? רגנר רוצה להטיל על עצמו כמה ריפוי, אבל אמרנו כמה הוא יטיל, זה תלוי כמה תורות יש לנו, ואת זה אמרנו שנגלה היום. נכון, אנחנו לא יודעים כמה תורות יש לנו, זה כל העניין. ולא יכולים לקחת הפסקה קצרה. כן, אז מה דסטיני עושה? כי את זה אנחנו לא יודעים, מתחבאת, היא פשוט יושבת שם, לא אכפת לי, מה היא עושה? אנחנו יושבים שם, ליד הכבשן הזה, ומחכים לחברה שלנו ב... פוזת תקיפה.
פה זאת תקיפה, ככה. זה נעשה מתיש אחרי כמה זמן, זה תופס את השרירים. קצת בעיה. שנניח שסם משתף פעולה עם דסטיני ושניהם ביחד, איפה זאת תקיפה? התקנו אותו שזה מערב, לידיעתך, אירן. מערב, מערב. בוא נכבד את ה... אי אפשר לכבות את הכבשן. אז רגע, למה? אפשר לומר לאירן שאת מנסה לכבות את הכבשן? אני יכול לנסות לכבות את הכבשן. לכבד את האור. אבל יכול להיות שהעיר רואה בחושך וזה לא כזה ישנה לנו. אין ישנה לך, אתה יתקוף בחושך. לא, אבל כל ידי רחוקה מספיק מהכיפשן, אני צריכה רק דים לייט, לא רלוונטי. זה לא רלוונטי. טוב, אז הכל טוב. כן, אז זאת תראה אותנו בכל מקרה. אז כל מה שנשאר לנו זה החלטתו של הרגנר. כל מה שנשאר לנו זה לדעת כמה סיבובים אני יכול להטיל על עצמי הילינג. אני אגלה לך מה ערן יעשה. אתה תטיל את עצמך קיורונס ויגיד לך אם הוא יגיד לך יגיע או הוא יגיד לך ידיים לא יגיע. ואז תטיל את עצמך שוב ואז הוא יגיד אותו דבר. עד שיגיע למצב בוא נבחר יגיע. נכון ערן? בוא נשמע ערן יגיד, פשוט. אני רוצה לתת עצמי כמה סיבובים שאני יכול קיורונס, אבל אני לא יודע כמה סיבובים יש. אז אני לא יודע כמה אני יכול להטיל. אוקיי, מעולה. I will. אוקיי, נראה לי שזה מספיק הרגע. מקסימום רולס? אז אני אנסה לעשות הייד, אני יודע? אולי ללכת מאחורי הבריכה הזאת של ה... כן, הוא הקשיב למה שאלון אמר לו, לגלגל טוב. זה עצה מאוד טובה. כן, אני מקבל את אותו זאת. תמיד תגלגל מקסימום. אולי האפקט שלי נזל. כן, אם זה לטובתך, תמיד תגלגל מקסימום דייס. נכון. תזכרו את זה, זה חשוב לזכור. זה ממש טוב. תזכרו, זה טוב. כאילו, זה עצה לחיים, תמיד תגלגלו מקסימום. תמיד תצליחו, אם אפשר. הוא בעצם ראה שדסטיני יכולה לרפא את עצמה מקסימום, ואמר, היי, זה רעיון ממש טוב. זה רעיון ממש טוב. בא לי כאן. הוא אומר, זה רעיון ממש טוב, מורדין, בוא נעשה את זה. ואז זה קרה, מורדין הסכים. מורדי, שמע, אז מיסטרה נותנת לה לגלגל מקס, אני רוצה גם. בדיוק. טוב, נראה שהבעלים לא מאוד כן, מנסה להתחבל בלי הרבה הצלחה מאחורי הבריחת חומצה הזאת. בסדר, רגנר הוא הבית שלנו מסתבר. אני חושב שאם יש מישהו שיכול לדבר שעה על נפחות, רגנר. כן, נכון, זה רעיון ממש טוב שהיא עונה לאברוס בקשר המוחי. רגנר, תסביר לנו בבקשה על נפח חוץ. לנו? שישיח את דעתה. לא, אבל אנחנו בקשר טלפתי, אנחנו מחכים, צריך להעביר את הזמן. אבל אנחנו נרדם, הוא יסביר לנו על נפח חוץ, שזה נושא כמובן נורא מעניין, רגנר, אבל... למה נרדם? אם יש לו תשוקה על זה, הוא יעשה את זה כמו שצריך. אוקיי, ניתן לו צ'אנס. טוב, אז ככה חברים, הסוד לנפחות טובה היא לקחת את הוורהמר שלך ולהתחיל לעשות ככה ו... רגע פשוט ידגים לכם מה ברור שכן, ככה נפחים אמיתיים עושים את זה ורגע פשוט ידגים לכם עם כמה בומים על הכבישה כאן בדרך כלל יש מתכת לוחצת ואתה מעצב אותה ככה עם המכות ופוף טק טק יש לך בעצם טכניקה מיוחדת שאתה מחזיק את הפטיש או שפשוט
אני מדמיין את ריגנר מכה במהירות על גמדית כמו פטיש מכני של נפחים, טיק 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 טיק, ככה, כמו וורהמר פשוט. זה מאוד פשוט, זה מה שאתם עושים, דבר שבלתי אפשרי לכל יצור חי. הטכניקה עצמה לא רוצה לדבר, כי זה משהו ששנים של לימודים ועבודה קשה, וחלק מזה זה גם סודות גמדיים שאף אחד מכם אינו גמד, אז קצת בעייתי. אבל יכול ללמד... ואם אני אהיה גמד? ואם אני אהיה גמד? אני מניח אם אתה תהיה גמד. שאלה פילוסופית. אבל עזוב. לא היית גמד. לא הייתי גמד. יכול להיות אולי גמד. אתה יכול להיות גמד? יכול לבחור להיות גמד. אם אתה תרצה להיות גמד, אני מאמין שיש דרך. אתה מוכן להתחייב לזה? אני לא מוכן להתחייב בשום דבר. אני רק אומר ש... לא אתה, אברוס. אתה מוכן לעשות הכל בשביל להיות גמד מוצלח? לא יודע, לא החלטת. אז אתה לא חומר מתאים להיות גמד אם כך. לא בינתיים. איך עקשנות. גמד צריך שיהיה לו עצבים מברזל ונחישות מפלדה. שיר, בוא נגלול למעלה, כי כתבת את זה. 16. לא, הרוב אוף קליימינג קשור לו מסביב למותניים ומחזיק אותה ככה על קצה הבור. היא עצלנית מדי כדי להחזיק את עצמה וחלשה מדי. כי הוא מאפשר לטפס, אז היא שמה אותו כאילו בקצה של הבור למעלה. אני אוריד פיתון אחד מהרשימה של הפיתונים. הוא תקוע בקיר. היא מביטה, היא מציצה כדי שיהיה קשה לקלוט אותה. הם לא רוצים להיכנס למערב. אנחנו לא רוצים. אז אנחנו יכולים לתקוף אותו מאחורה, נהדר. הוא בדיוק סגר את הדלת, אתם רוצים מהר מהר לנסות לפתוח אותה ולתקוף אותו? כן, בוא. כן. מה הטווח? אסתדי, את בסדר? את נראית קצת מדממת. רגע, זה לא סרגל? זה סרגל. יש לנו שתי דקות, את יכולה אולי להתרפק. To heal myself a little bit. קדימה. כולם מוכנים לפתיחת הדלת? קדימה, מהר מהר, בואו לפה. לא סתם נקרא ריק. רגע, אני lay on hands. זה... זה... מהר לפני שהוא בורח. את יכולה לגעת בעצמך בזמן הליכה. זה נשמע מוזר, שר. אני לא המצאתי את הכוחות האלה. תאשים עם מלאכים. אתה יכול סבא רבא או משהו כזה. אצל שיר זה סבא. נתבד. טוב. טוב, אז מה... אנחנו מניחים שהיא עושה ליופן ומגיעה אלינו, אירן? אוקיי. תגררי את הדמות שלך פשוט. לא, אני עסוקה בלהזיז את התוקף. שנייה, אני אעשה את זה. טוב, אפשר לפתוח, אז כן? בזמן שהיא מעדכנת HP. רגע אחד, רגנר מתקרב לדסטיני, ואומר, מי ייתן שמורדין ירפא את פצעייך ויראה לך את הדרך. לא צריך לגלגל. לא צריך לגלגל, זה 12. 11. Gift of the ever living one. היא תמיד מקבלת... מקס.
כל ריפוי עליה. לא משנה מאיזה מקור עליה. לא משנה המקור, גם שיקוי ריפוי מקסימום. היא טנק מסוג אחר. היא HP טנק. HP טנק, כן. כן. זה מה שהבנייה של הדמות. טוב, אני מניח שאנחנו כולם פה מוכנים לקרב, ואני מניח... אני קוראת לעזרה שיבוא. פשוט לא יודעת איפה הוא כרגע. סבא. רגע אחד, נתיר לנפות קיור וונס אחד מרמה שנייה. ערן, כמה זמן בערך חיכינו? זה אמור להיות 20. יופי, אז עדיין יש טונגס. אנחנו רוצים... לא. קלתי את זה לפני שנכנסנו לקרב, ועשינו סלאג טרויט. כן, זה למה שאלנו כמה זמן עבר. כמה שעה. כן, שיר אומרת לו, שלום, אנחנו רוצים בבקשה לדבר עם אקטוריה, או איך קוראים לה, או הבוסית שלכם, הענקים. תודה רבה. קדימה. אני מצטער, קוראים לה סטים אפית יוסלס. זה עושה לו לצחוק. טוב, יאללה חברים, הוא אמר שאפשר לעבור. רגע, הוא יכול? הוא יכול מה? הוא יכול רק להגיד את השם. היא יכולה לשאול אותו את שמו? סלח לי, אפשר גם לבקש בבקשה את שמך? אני שיר. אורסק. אוקיי, הבנו. תודה, בוא נעזוב אותו קדימה, בוא נמשיך. איך אמרתם? אורסק? כן, תתקדם, תלחץ, אל תראה את השם שלו. אוקיי. למה שיר מוגדרת לפליי ספיד? היא לא אמורה להיות לעשות את זה? יופי. עכשיו, היא לא מוגדרת. היא... מה? אני לא עובדת את זה. מבינה אותו? כאילו הוא מדבר קומן? We just keep going. לא.
שיר, כמה גדול הדבר הזה? מייג'נט יכולה להרים את זה? את מה שהוא מבקש. בסדר, שיר שולחת את המייג'נט שלה להצביע על דברים. זה, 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 זה. זה מספיק? זה משהו שמייג'נט יכולה להרים? אז היא מרחיפה את זה לכיוונו עם המייג'נט בזמן שהיא ממשיכה ללכת. הוא ביקש חלק פשוט מהערימה. אירן? שני דברים. קודם כל, לפי היכולת של... הבנתי, אוקיי, אז אם זה ימשיך להיות יותר גרוע אני אעביר מיקרופון. אז שני דברים, קודם כל אני רוצה לדעת האם אני יודע מה הייעוד של החדר לפי היכולת שלי של הארכיאולוג, ושתיים, האם אני יכול לדעת מה הוא בונה. קראת לזה ביכולות שלי טמפלייט? זה? אה, כן, אוקיי, סמית טולס עם אינטנג'נט אמור להיות, בוא נראה, רוצה לוודא משהו? זה לא אמור להיות פלוס 8? פשוט אמור להיות פלוס 8, אבל כן. החתול פרופישנסי? אוקיי. תהיה במטה באינבנטורי. כרגע יש לי עם זה קצת בעיות, אני פשוט יכול לגלגל כרגע 1D20 פלוס 9 20 פלוס 9 רגע, עשיתי משהו לא נכון, רגע אחד נתקן את זה כן, אבל זה לא היה הנושא הבנתי. אוקיי, מעניין. אנחנו ממשיכים? או שיש עוד מישהו רוצה לעשות משהו? ניקח את זה כי אף אחד לא רוצה לעשות שום דבר נוסף. מקום נחמד. הלאה. לא אוהב את מקום אותך. רגע. שיר הייתה סוגר... שיר תלך אחורה, שלוח מייג'נט לסגור את הדלת. סיין, תסגור בבקשה את הדלת אחריך. זה בסדר. ימין הדבר הזה עוקב אחרינו? ולמה סיין מסומן באדום ולא בתור אליי? זה הולך לבגוד בנו. עושה דבר הזה. או איזי. טוב, ליפה יכול... יש משהו קטן מאחורי סם. אנחנו לא יודעים מה זה.
עזרה, מכיר אותו? מה אנחנו יודעים על זה? שיר תוותר. עשרים. כן, אתה זה עשן. שלושים. אני אצל. ייתן אפטיוק. יש להם סופר נמוך. אוקיי. השפות שלהם? כן. למה הוא נוהג לעקוב אחרי אנשים? אני רק קיבל פקודה. אני רק קיבל... אוקיי. כן. שנייה, דקה חוזר. רן, תעשה שאני עוקב אחרי שיר, בסדר? אברוס, זה היה הרבה מאוד מילים בשביל לומר שזה השן שזז. מי יודע איך לזהות עקבות של כלב שטן על הרצפה? שיר שואלת בקול, כי הוא היה אמור לרוץ אל הבוסית. וראית אותו עובר מכאן? ירד למטה, אני פשוט לא יודעת לאיפה הוא המשיך. הבחור אמר להמשיך למטה, אז אני לא יודעת לאיפה להמשיך, כי היינו בחדר הזה. רגע, אתם רוצים שנניח לדבר הזה להמשיך לעקוב אחרינו? לא אכפת לי. הוא לא מזיק. האם למישהו יש סורווייבל יותר טוב משתיים? נשאל את זה ככה. אני לא מרגיש עם זה בנוח שעוקבים אחרינו, אז אם אלף אחד אין בעיות עם זה, אני מציע להעלים את זה. אבל זו פעולה עוינת ואנחנו רוצים לדבר איתם כדי להשיג אישור לסייר פה במקום להיות, להצטרך לחסל את כולם. חוץ מזה שהם כנראה ימצאו אותנו ככה. אז למה לפגוע בקטן? הדבר הזה מאפשר להם לעקוב אחרינו, הם יכולים להכין לנו מערב, הם יכולים זה, מי שרוצה לדבר איתנו שידבר איתנו, אבל לתת לאנשים לעקוב אחרינו זה כבר טיפשות, לדעתי. לנפח שם לא היה אכפת לנו. רגע, אתה נפח בעצמך, האם הוא עובד כמו נפח מכובד או לא? ואני אמור להבין את זה בגלל כמה מכות שראיתי אותו נותן. אתה רוצה לעצור להתבונן בו איזה שעה? להעריך את כוחות העבודה. מה זה ייתן לנו בכלל שיר? לא יודע, כי אם הוא אומר שהוא נפח מכובד, כנראה אפשר לסמוך עליו שהוא סבבה. הוא עדיין עובד בשביל מישהו. נכון, ואנחנו רוצים לדבר עם המישהו הזה. והעקבות מתקררות. מישהו פה יודע לחפש עקבות, אני לא ממש טובה בזה. לא ממש טובה בזה, פלוס שתיים. כן. עם הרגנר שהיה... לרגנר יש וויזדם הרבה יותר גבוה, אני יודע את זה. רגנר יש וויזדם יותר גבוה משל שיר. He's not a tracker though. יש לו גם אבן שמעלה לו את היכולות הסקילים. אם לא שמתם לב, אנחנו באינישטיב חברים. כן, כן, שמנו לב. החלטת לתקוף את הגוש הדים הזה. אתה תקפת אותו? רגנר, הוא מלחיץ אותך, באמת. רגנר, הדבר הזה הוא גוש אשן חסר משמעות. היית כבר מעיף אותו לממד שלו וזהו, למה באלימות?
זה לא שאנחנו כל כך יסודיים בלוודא שלא עוקבים אחר. הבחור פה יודע שאנחנו כאן. אלון. רגנר הפציץ את האשן, אלון, בהפתעה לכולנו. האמת שאני ממש מסכים. כן, בזמן ששיר שואלת מי יכול למצוא עקבות של כלב שטן יותר טוב ממנה, שזה כנראה רגנר. רגע, רגע, ערן, ערן. אמרת נכון שהוא קשור לאמן של הפייר והמים, ויש לנו עוד שאלות. מה האליימנט של היצורים האלה בדרך כלל? ניוטרל. כן, הבחור שהתחיל את הכל. כן, כן. מי אתה עושה את זה? עושה את הפעולה שלו. אוקיי. אז בואו נעשה כן. אני אעביר את התור. נפתע שרגנר לא שם ספיריט של ויפן. כן, אני לא הולך לבזבז על זה, את זה. בוא נסיים את מה שהתחלנו. אני הוראה עליו ריוף. ספיריט של ויפן על הדבר הקטנצ'יק הזה. ריי אוף פרוסט. הופכת את הידים לגוש קרע. או שיש מישהו שאמר, זה פשוט קר. או, עוד הפכת את גוש קרח. זה מה שקורה כשמגלגלים 20 טבעים, כן, טריק. 3-8? זה באמת עושה כל כך... זה באמת עושה כל כך הרבה נזק. שרד? לא. רגנר, רגנר, מה עשית? למה לפגוע ככה בסם? אז רגנר, אתה יודע איך לחפש טוב יותר ממני, או שאתה רוצה להגיד למורדים לברך אותי במציאת כלב הסטן? או לחפש עוד הכל. לא, אני אנסה לאתר אותו. איך אתה רוצה לאתר אותו? סורווייבל, טראק. נשמע כי... טראקינג. 16. אתה תהיה מאוד טוב בזה. מה זה? אוקיי. סנטינל שיל? רגע, זה יופי, זה כבר עשה ביתרון.
לא, אין לי מושג איפה הדלת. אני הצבעתי על החושך בערך. כל הכבוד לי. בוא נמשיך. חכה רגע עם ההסבר הרענה שהם יגיעו. להיכנס, לא להיכנס. ואלון אמר שאבור עושה צמד לשיר ואני עדיין לא כאן. כן, השדו בלייד של דסטיני כבר נפל, וגם הספיריטואל גרדיאן של רגנר נפל כבר עם הזמן. יש משהו מעניין בהריסות האלה? אוקיי, אז אין את הבלוק אינבסטיגיישן. רוצה לעשות אינבסטיגיישן. לראות אם... חדר סי, בלה בלה. חדר סודי, משהו. אני יכול לזרוק investigation לראות אם יש משהו בתוך ההריסות מעניין? זה ביתרון. והפכת את זה לקיר פתוח במקום לדלת, אם רצית. אוקיי, מה תנו חדר סוד? שניכנס? אחריכם? יאללה, תהיה מוכנים בשיר עם החרב ביד. חביות! פעם אחרונה שפגשנו חביות, הן ניסו לאכול אותנו. חביות ניסו לאכול? טוב, אני בודקת אם יש מלכודות. לא. ירד, לא. רגע, זה לא זה. אני חושבת שזה בטוח. תנו לי 10 דקות, טקסט. 10 דקות זה brain or brawn? כל עוד זה לא מלכודת של power word kill, הכל טוב. שרדנו אותן. נכון, הם יהיו בקומה הזו. אם אנחנו מחכים את 10 דקות, אז אני גם מטיל את זה בתור ריטואל.
את זה. הלחש החמוד שאומר לך מאחורי הקיר הזה יש קבוצה של דראו. אוקיי, אני אתן את זה, תדרחקו! אוקיי, למה? אני מזהה מחלות מגיעות מכיוון הסביות האלה. דסטיני גו! את יודעת שאת חסינה למחלות. מחלות זה חמוד, אבל יש לנו מה לחפש פה, אתם רוצים לבדוק בארגזים? יש משהו קסום בארגזים? אבל שווה לחפש, מי יודע? ואולי לא שווה להשמיד את המחלות האלה? אולי תשימי את החוויות בפינה ונשרוף אותן? גם את זה בטח לא כשאתם פה, שיר. בסדר, נו, אני אלך מאחור. יש גבול כמה אני יכולה להגן על... נסה לפתוח את הרגע. אוקיי, תשמעו, יש פה כמה מנורות. טוב, זה שווה משהו. בוא נשים את זה בבור. אוקיי. אם אתם יכולים רק להתקרב לעזור לי להרים את זה לתוך הבור. הארגז לפחות נראה בטוח. שיר מקרב, שיר לוקחת כנראה מעברוס את הבור שפותחת ליד דסטיני. הנה, הכי קרוב לבור שאפשר. אוקיי. ארגז מנורות. מאיזה חדר אני צריך לכתוב? אוקיי. החוויות מרגישות כבדות, יש בהן משהו? אז בוא נשאיר את זה ככה, כי אם אין קלות, יש מצב שזה גז וזה עלול להתפזר פה ולא תהיה לי... מעניין אתכם לבדוק או שנמשיך? לדעתי כתה להמשיך. אז בוא שפה פשוט נשתור. כנראה קרה אצלו משהו שהוא באמת נתק. אז אתם לא רוצים לשרוף את זה? אם זה ייפתח ויפלוט את הגז, זה עלול להתפזר ולהגיע אליה. אני מסכים עם דסטיני, זה יותר מסוכן. אבל מי שיכול להשתמש בזה נגד אחרים, אתם לא חושבים על זה? את רוצה לזרוק לפיד ולסגור את הדלת? עדיף לא להתעסק עם זה. כן, אפשר לזרוק לפיד ובקבוק של לסגור דלת. כן, זה גם אפשרי. או שזה יתפוצץ. חפיק, אז אני אסגור את הדלת. לא, אבל אפשר לשרוף את החבית ואז מה שיש בפנים, או מחלה או משהו, אולי זה גם יסרף. אז דסטיני, תשימי את כולן בפינה. בפינה רחוק. כן, שיהיה רחוק מאיתנו, בטח. סבבה, אז אני שם את זה כמה שיותר רחוק. יוצאת.
שירה שופכת שמן עם המייג' הנד, ומחזיקה לפיד עם המייג' הנד, ואומרת, טוב, שמישהו יסגור את הדלת. אני אבטל את המייג' הנד אחרי שיתסגר. אני אצטרך רדיאק שנסגור את הדלת כשהניצוץ הראשון מתחיל. אז חשבתי לשרוף את זה אחרי שסוגרים. אבל טוב, ושיר עוזבת את הלפיד. אני אוריד לפיד ושמן מהבור. אנחנו מחכים? אני לא... לא, אנחנו ממשיכים. בוא נמשיך. שוב את הדלת הבאה. עשינו משהו טוב היום, חברים. כן. אני מקווה. או, מיין איבנט. יש כך שאבורוס אמור לעקוב אחרי שיר, אז תצמיד אותו אליה. רגנר אמור להיות מרחף על המטטר, אבל זה לא מסומן כאן. אני מנסה לדבר איתם, תנסו לא להיכנס לקרב סתם. ושיר נכנס בקורה, שלום, אנחנו we would like an audience with Arcturia. טוב, מבקשים מאיתנו ללכת ושלא נפריע להם, אז בואו נעבור דרך. טוב, אז אנחנו עוברים דרך החדר. שיר מחזירה. תגיד, אתה רוצה פשוט לחבר את אבורוס לשיר? במקום שנגיד לך... הבנתי. יורדים למטה או למעלה? למעלה, כי למטה היינו שם מקודם, וזה הדרך ל... איך קוראים לו של אלסטרה?
מבוך, המשחק שלו, משחק השעשועים שלו. אהה. יאללה. שוב שפונה לרגנר, רגנר, זה דלת או משהו? מה זה? נראה לכם ארקטוריה שם? טוב, רגנר בהצלחה, זה גם מדהים. אוקיי, אירן, אני מביא, יש על זה איזשהו כיתוב? Here lies Lol's Clang Horn Trans Rap Mix. He is survived by his work. מה אני יודע עליו? טראפ סמית, הבנתי. מה אני יודע עליו? אוקיי. נראה פשוט שזה קבר של גמד. בואו נמשיך. בואו נמשיך. מה שהוא אומר לי שהיינו צריכים ללכת לכאן, אבל בואו נמשיך. רק מנטלית מדברים וללכת בשקט, כאילו מתגנבים. המשחק בפוז. הוא אצלי. הוא אמור להיות עליה. יושב על הכתף. מחכים לכולם לפני שפותחים אותה. כן, באמת. רואה שכולם מביטים לתוך הדלת, כולל רגנר, כדי שהוא יוכל לראות מה אנחנו פותחים, מה יקרה בתוך הדלת שפותחים אותה. נפתח אותה. לא. פרה! יש שם פרה. מזהב. פרה מזהב. עגל מזהב, זה לא מוכר לי מאיפשהו. כן, זה שמע לי באמת דומה, מאיפה הבאת את זה? אתה אולי סיפור ששמע. כן, אבל אנחנו מתחת להר, לא על הר, אז משהו פה לא פועל. אנחנו גם לא בגובה, בשור. נחתה ליד עגל מזהב.
מה? זה אמרת הקירה? גדרה. כן, אבל זה הגדרה. אה, אז מה, ומה זה? מסומן בוורוד, דרומית. תנור. משהו קסום. יש לי דיטקט מג'יק, זה השאלה. ולי יש את הדיטקט פויזן אנד דיזיז, אם זה רלוונטי. טוב, אוקיי, אנחנו לא רוצים לבדוק את הדלת הזאת? יכולים ל... אוקיי, אני אשתף את המידע. חברים, אנחנו לא רוצים לבדוק את הדלת הזאת. בואו קודם כל נראה מה יש פה בכברת, ואולי אברוס ימצא לנו פה דלתות סודיות כאלה חדרים מוזרים. טוב. אני אחפש, תניח שאני גם אחפש, בואו אני אחפש דלתות סודיות. וכן, השיר תרצה להסתכל לתוך הכברת ביתר עניין. וכן עזרתי לגבי הכברת. אני מניח... חבר'ה, התנור הזה נראה, התנור הזה נראה מאוד מוזר. הרגליים לא בזווית לא טוב. שמישהו יבדוק אם זה משהו מתוקן. הדיטקט מג'יק שלך לא מראה שהוא קסום? לא. לא, אז בואו נעשה. אוקיי, אז משנה דבר. אוקיי, אז מה אברוס אומר לנו לעשות? אני מעביר את המידע הזה. מה זה אומר אברוס? אנחנו לא יודעים. טוב, אני יודעת מה אני עושה. ערן? יואל מוסף לא שומעים אותך. אולי עכשיו זה... זה נכון? או, הנה. למה אני לא בודק את הדברים האלה לפני שאני מתחיל? כי רצינו להתחיל מוקדם היום. כן, אני יודע, אבל זה עדיין לא תירוץ. שאלת את הסיבה, לא ביקשת תירוץ טוב. אני מתנצל על זה ששאל או שמעו אותי, אני מקווה שזה היה מובן מהחד צדדיות הזאת. כן, מה אתם רוצים לעשות? שרוצה לקחת מקל, מקל קטן, מעץ שיש לה, כי אנחנו שומרים דברים כאלה בשביל הפורטלים. לעשות עם המייג'נט פוקינג לתנור. טינק, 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 טינק. אוקיי, let's pause here. כן, רק שעה של שידור, לא נורא, לא נורא. מה שאני רוצה שהוא יעשה, למה הוא לא איזשהו טייל? אה, הוא כן טייל, איזה יופי. את עושה פוק לתנור
ובשנייה הוא מתלקח באש ו... ומתחיל לך לפלוט לכל מיני כיוונים, ואני רוצה שכולם יגלגלו יוזמה. מסכן הבחור ש... שיר לא תדע את זה, אבל מסכן הבחור שהפך לתנור. ואני צריך להוסיף... תנור. צריך להוסיף תנור. אני צריך להוסיף... איך אני מוסיף? אלה. כן, תקפו את זה. זה אפילו לא הגיוני. יש פלוס 5 לאינישיאטיב, זה אפילו לא הגיוני. לא, פלוס 6 יש לך. פלוס 6? זה מה שכתוב. אז זה קול. אוקיי, הדבר הזה יש לו בונוס של 0? אז אולי שיר תעקוף אותו. אז אני צריך למצוא, אני אשתמש במפית בשביל זה. כי אין לדבר הזה באמת ייצור. אתה בקרב, אתה תגלגל. מצוין, זה בדיוק מה שאני צריך. אז הוא ב-13, ועזרה בגיל 25. אברוס ורגנר לא גלגלו. אני לא יכול לגלגל כי כתוב לי no active encounter. What? But there's an active encounter. אני אטען מחדש את המשחק בינתיים, רן, אם אתה יכול לגלגל בשמי. כן. אלון איתנו? הוא בא והולך. אוקיי. כן, אז אתם רואים את הדבר הזה פשוט כזה ופשוט נעמד ומתמתח על הרגליים שלו. כמו כן, אתם שומעים קרקושים מאחוריכם שיצורים אחרים מתעוררים. ואני חושב שאברוס ורגנר במיוחד מכירים את זה because this is animated objects. You're trying to use my own spell against me? אני רוצה לומר שיר עדיין בטוחה שזה מישהו שהפכו אותו לתנור. תגלי אותו מישהו. אני רק צריך שיהיה לי את הקישור הנכון ל-Animated Objects. איך הופכים תנור חזרה לבן אדם? מטילים עליו טרו פולימורף. איך הופכים תנור לבן אדם? סתם תנור. לא, שלא היה בן אדם, כי טרו פולימורף. מה למדנו? שטרו פולימורף זה לא מטריק טוב לדעת אם מישהו היה בן אדם לפני. וואו, אוקיי. זה יהיה מעניין. אני חושב שבן אדם שהיה פעם תנור. נו, הייתי תנור. אני יכול להתייחס אליהם... אברוס יכול לעזור לך לדאוג שאתה... כן, סליחה. אני יכול להתייחס אליהם בתור חתיכה אחת בשביל היוזמה הזאת. כן, האם כולנו מסכימים שרגנר, הפורג' קלריק, צריך להיכנס בתנור שפולט אש? טוב. תצל אותנו, רגנר. כן, זה השיר שלך. Victory is inevitable. לגמרי. זה נראה כמו משימה ל... סופר רגנר! סופר רגנר. כן, אבל דסני מתחילה. בסופר רגנר. כבונוס אקשן, אומרת לעזרה להפוך לבלתי נראה ולעוף לתקרה. ו... אין בעיה. Old Ray of Frost. אני מחכה עד שרגנר עושה את הפעולה שלו. אז אחרי שרגנר יעשה את שלו, Ray of Frost על התנור. לתנור הזה יש ככה היט פוינטס. עכשיו תורו של אברוס. אני אשמור את ה... שאלה, הכלים מאחורינו גם כאילו קמו? מה? כן, כן. הכלים מאחורינו גם קמו. ככה זה נשמע, כן. אוקיי, סבבה. אז אני אלך צעד אחד אחורה, קדימה, אתה הולך לדבר על זה. וברגע שכל הכלים יהיו מולי, אני אטיל קון אוף קון. Cone of Cold. אוקיי. אני אתחיל מהתנור. התנור... כן, ואני אעשה... את
את הסונגו, כאילו אני אתחיל לרקוד, מה אחלה שם. אוקיי. יש לך איזה זמין, נכון? כן. אז, כן, אני יודע שתוכל. הוא פותח את הדלתות שלו מקדימה ופרץ של אש יוצא החוצה ואני רוצה ש... מה זה הולך? זה 15 foot cone. אז... שיר, רגנר ודסני. Deck save. אני רק רוצה להסביר. פלוס 5. כן, זה לא הוסיף את הפלוס של דסטיני, אבל אני אזכור את זה לאחר כך. הצלחתי. גלגלת 13, יכול להיות שהצלחת. 13 מצליח, 18 מצליח, 25 מצליח. אז אתם חוטפים חצי מזה. רגנר חוטף רבע. כן. ושיר תטיל אבזור ואלמנטס. והדבר הזה... לא, נראה לי לא הצלחתי בהצלה. לא, הצלחת. הצלחת. ערן אמר. זה פלוס 50 מדסני. נייס. 8, 4. אני ואתה חוטפים 4. מגניב. והוא עושה כזה... טום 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 מתקרב לכיוון שיר. אוקיי. אלא, את יודעת, לשמור לחש בתור רדי אקשן זה ריכוז, אז כן צריך להטיל ריכוז. שלא הטלתי אותו? לא יודע אם הטלת אותו. תגידי אם הטלת אותו. אני אשמור גם... תן לי, לא יודע... גולדן קאו? גולדן קאו... אני לא יודע שיש לך מחתה ליד הפרה מזהב, כי זה ממש סיפור הר סיני. מה? אמרת יש שם גם מחתה. כן, סוגדים לה, עגל. ופרה מזהב. אוקיי, הנה פרה. הנה פרה. בוא נתייחס אליה כפרה. ונגיד שהיא... בצבע דמוי זהב כזה. והיא מייצגת את ה... אגיד לכם בדיוק, זה משעשע אותי. המחתה והמטטה הם חפצים קטנים. המתקן מעילים והכיסא הם חפצים בינוניים והעגלת מכרה והפסל הם עצמים גדולים. אז היא מייצגת את כולם? כן, היא מייצגת את כולם. אז אני אומר שברגע כן, יותר נוח ככה. אז ברגע שאתה רואה אותם, אתה מטיל cone of gold. שהם מולי כולם, ואני רואה שהם כאילו כל החפצים התארגנו לדבר יפה וטוב. אוקיי, אני סופר להם HP ביחד, שזה סך הכל של 100, 205, 230. ועל כל אחד, על כל סך הכל שאתה מוריד, אני יוריד אחד מהם, מתחיל מהקטנים. זה לא כזה פייר, אבל בסדר. זה יותר קל. כן, אבל זה עדיין לא כזה פייר. במקום לפגוע בחמש מטרות, הוא פוגע באחת. לא, אני סופר כאילו פוגע בשש מטרות. סבבה. זהו, בגלל שזה שש מטרות, אני סופר את הנזק שאתה תעשה שש פעמים. לא כיוונתי ולכן. אם תלחץ על דמג' זה אמור לעבוד? לא, זה לא תן לי. תלחץ פלייס פליי טמפלייט ואז דמג' אני חושב שאתה לוחץ דמג' אז הוא מניח לטמפלייט. אוקיי, אבל זה בסדר. 19 קולד. וואי, אין מצב, באמת? וואו, זה גלגול נוראי. זה גלגול ממש גרוע. וואו, אלון, אתה מגלגל כמו שאני מגלגל נזק בתור שם. זה אינסטנטניוס, למה קונצנטרייטינג? לא, לא מנקשם את הנצח של עצמך. אוקיי. הוא התרכז כי הוא עשה... זה דיטקט מג'יק ואחרי זה הוא עשה רדי אקשן לספל שזה גם ריכוז. אוקיי, אמרנו זה... רגע, מה זה, מה זה, מה זה? קון סייב. ומה ה... מה הדיסי שלך? 16? 17. The constitution is considered to be 10. אז... הם הוציאו ביחד 80. הצלחה מסחסררת. אחד חוטף חצי, כל השאר חוטפים מקסימום. אוקיי.
זה עדיין גרוע בטירור. אז בואו אני אכניס גם את המפית השני, כי זה יותר נוח היום. איפה את המפית שני? כזו מחמש, שלא עושה כמעט כלום. לא היה לי פה מפית שני? הייתי כן טריפים שעושים יותר נפח. דרך אגב, שכחתי לגמרי מרקס. רקס אמור להיות בחדר. הוא אמור להיות ליד רגנר. ולא קלטתי אותו ביוזמה בכלל. אמור להיות ליד רגנר, לא השארנו מקום ליד רגנר. זה בסדר, הוא אחרון בכל מקרה, כמעט תמיד. לא היה לי פה עוד מפית? כן, הנה עוד מפית. נה, אמרתי 230. אחלה. הוא גם ב-3. 13. אוקיי, גם טוב. אוקיי, ערן, תגיד, האויבים, כמה הם ואיפה הם בדיוק? כי אין משהו שמראה אותם? שנייה. אני רוצה... אני רוצה חצי. כן, זה עבד? כן. ואז... 1, 2, 3, 4, 5. כן, אברוס החריב. כמה נשאר לו לכל הרוחות? 145. הוא די החריב את החפצים הקטנים לגמרי. לא, עשיתי חשבון לא נכון. 100 עוד 80, 230. עשיתי חשבון נכון. אז למה זה מרגיש מעט מדי? אז יש 4 מאחורינו ו1 מולנו. 4 מאחורינו ו1 מולנו? הוא די השמיד את החפצים הקטנים ונשאר העגלה, השור וכל זה. והם התקדמו לכיוון אברוס, כי הוא ראשון והם חפצים. הוא כבר לא מתרכז. אני צריך את זה כאן. אז חפץ אחד בינוני למען האמת, יהיה לי הרבה יותר נוח אם זה פשוט יהיה כתוב ככה. יהיה כאן roll 1d20 פלוס זה to hit וככה וככה damage. Give me second. והלארג' אחלה. סייב. זה לא תרגם את זה, יא מניאק. נראה לי שאפילו שמע על זה, אחלה. טוב, נעשה זה בדרך קשה. חפץ אחד בינוני על אברוס. 16 טוב לפגוע. 25 מיני. אז גם זה לא יפגע. וחפץ גדול ועוד חפץ גדול. לא יום שלהם. אני חושב שאתה שוכח שהם מנסים לפגוע באברוס. מה זה, התור שלי עבר? לא, תורך עכשיו. כי זה מראה לי כאילו זה העביר אותי. אני רואה שתורך. אתה נמצא עם חיבור אינטרנט ממש גרוע. יכול להיות, זה רשת של בית מלון. אוקיי. טוב, אז אני מטיל ספירט גרדיאנס. אוף. תפסיק להרוג את כולנו. הורג את כולכם.
זה תורי. אוקיי, אז אני תוקפת את התנור. יפ, go for it. אני לא צריכה... אין מטרה, תתקפי. כן, פשוט תגרגלי את הרגילה. Try not to kill everyone. זה מסמן את עצמי. Undo all. החטאת את עצמך? סיריסלי? כן, זה לא מצליח לבטל את זה של עצמי. פשוט תבחרי את עצמך כמטרה שוב, זה אמור לבטל את זה. ה-AC שלהם... Determined by size, נכון. כן, זה פוגע. 10 cold damage. אוקיי. That's it. אוקיי, אז תורשיר. טוב, כי אלון ביקש. שיר אומרת, אין לי כוח לבשל עכשיו, ופשוט תוקף את התנור עם אלדריץ'. שתגלגל את שלושתם וזה. ואז תקח את מה שרלוונטי. כולם רלוונטיים. סכום, 25, 36. כמה חורים? שיר עושה המון חורים בדבר הזה. אני אסביר לך, שיר עכשיו מטילה עם החרב שלה את הלחשים. פשוט תוקעת את החרב בתוך תנור איפה שהוא פתח לזרוק אש ויורה לבפנים. כן, זה... חרב אנרגיה. אוקיי. אני מניח שזה סוף התור. האמת ששיר תזוז לכאן, אני מניח שהתנור נדחף, היא פשוט לא רוצה להיות בעוד... לא, לא לשם, לכאן. היא לא רוצה להיות בעוד קורן אוף פייר. לא, היא תקפה לפני שהיא זזה. אוקיי. נחפה אותו לפה. כן. זזה לכאן סך הכל. Enter. אוקיי, רקס רץ קדימה. I'll save you friends! והוא עם החרב שלו, נכון? אמרנו שהוא עושה ככה. כן. זה עם החרב שלו עושה אחד, וזה מספיק. התנור, הוא עובר ככה, עם החרב הענקית שלו, קראנץ', ודי שובר את התנור לשניים, מה שנשאר ממנו. תסיר את זה. ואין לו איפה לעמוד כאן. אין לו ריץ'. רגע, הבנתי משהו. ערן, לפי החוקים שלך, אתה אמרת ש... לחפצים האלה אין attack of opportunity, נכון? I don't think so. לא, זה היה ויכוח שלא... זה היה ויכוח. לא סגרנו את זה סופית. אני חושב שזה תלוי בפקודה שנותנים להם לתקוף איץ, אז הם יתקפו גם בכל אפשרות. לא יודע, לי ערן לא נותן באנימייטד אובייקט שיהיה להם attack of opportunity. אני חושב שההחלטה שלי לגבי זה היא מכנית גרידה, היצורים האלה פשוט שוברים את האקשן אקונומי. אז עד גבול מסוים. אוקיי, אז בינתיים הוא יכוון את ה... הוא מרביס מכה אחת, חוזר, נעמד מאחורי אברוס, רואה שהוא לא יכול להגיע, אז החרב כזה שיק שינק, והוא חושף את התותח שלו, ועושה ככה. ומוריד 14 damage, שזה מוריד את אחד המדיומס לגמרי. שיר חוזרת על מה שאברוס אומר בקשר טלפתי. רקס, במהלך קרב, אם אתה צריך להגיע למטרה, תדחוף את החברים שלך הצידה כדי להמשיך קדימה. אבל זה לא נומס. וזה קרב, אנחנו מעדיפים להישאר בחיים ולהיות מנומסים. אוקיי.
אוקיי, the tanur is dead, אני תוקף את העגל מזהב. אוקיי. תן יותר תנורים. עשיתי... לא יודעת איך לא לסמן. לסמן את עצמך עכשיו? תסמני שנייה את רגנר, ואז תבטלי את הסימון מרגנר. אולי זה יפעל. לא, לא, לא. הוא לא רוצה להפוך לסטייק, התנור לא רוצה לבש... לא יודעת, כאילו. זה קשה. לא רוצים לעבוד. Don't you make a mistake. אוקיי. הבדיחות שלי ושל שחר. מה? Green Flame Blade ו... Shadow. בלי. מוציאה על זה לחש, טוב. מוציאה עליו לחש. אין לי ספלסלוט רמה שנייה אבלבל. לא משנה. I will toll the dead. על העגל מזהב. מה? אין לך חרב או משהו? רפיר? רוצה להשתפל איתי. אוקיי, הוויזדם שלהם כל כך גבוה, תראו כמה אני צריך לגלגל. העגל מזהב לא פצוע? לא, אני סופר אותם, אני סופר אותם מהקטנים לגדולים. לא, אני שואל בגלל שהטולד הדד... לא, הוא לא פצוע, זה מה שאירן אמר. אבל זהו, זה עובד על הפצוע. הבנתי. זה על הפצוע, אז תגלגלי את זה עם שיפ. תגלגלי את זה עם 12. אני בוחר ללבד, אבל... צריך ללחוץ שיפט כשאת מגלגלת פשוט. כן. ואז זה יגלגל לי את זה... כן. מה? אני לא יודעת מה קורה פה. אני אגלגל את זה כקובייה ולא מה זה. 3D12. נייס. רגע, Toll the Dead, Extra Damage. יש Versatile, אני לא יודע למה הוא לא עושה את זה. איזה באג? אז אני צריכה לחוץ על Versatile ולא על זה. מה זה עשה? למען האמת, כן, פשוט משם, הנה, זה מה שזה צריך לקרות. אוקיי. אבל כן, Versatile גם עושה את זה, פשוט תחצי על Versatile. אוקיי, עוד משהו? זה היה אקשן, בונוס אקשן, גם לעזרה לי. מה את עושה? אני אומרת לעזרה לתקוף, הוא יכול לעשות סטינג ואני יכולה להגיד לו לעשות סאקשן שלי. אז סטינג. כן. זה מספיק בשביל לפגוע. לא, רגע. המדיום אובג'קטס? לא, זה לא מספיק. ה-DC אמור להיות מעודכן, הוא לא אמור להיות 11. מה זאת אומרת? היא לקחה את ה-invocation שלו לגרום ל-DC להיות מבוסס על הסטאטים שלה. בשביל ה-chain. וואלה? יש דבר כזה? כן, זה אותו אחד שמביא לך בבונוס אקשן להשתמש בהם. כן, אבל ההתקפה שלו היא לא עם... כן, כן, לא, אני אומר ה-DC. הפגיעה של הסטינג הוא לא עם DC? לא, הרעל של הסטינג. ה-poison damage הוא עם DC. ל-invocations החדשים יש לך. אני אומר לאירן לעדכן את זה, כי הוא יכול לעדכן לאימפ. אירן, ל-invocations החדשים יחסית שיצאו. Familiar forces are creatures to make a semi-to, it uses your spell save DC. אוקיי, what is your spell save DC? לא, 13 זה פלוס. 21 של הוורלוק. מה? אין מצב. דיסי שלי 21 לוורלוק ו-19 לפלדין. שום סיכוי. מה? יש לי חפצים נחמדים. אבל אין לך חפץ של פלוס 3, אני מניח. לא, זה 19. הדיסי הוא 19. אוקיי. אז דיסי 19. 19 עם חפצים שלך נשמע לי הגיוני. שלים, לוקחים 3 קוב 6 פויזן. חצי בעת. כן, אבל הוא החטיא. לא עובד.
Wizard! Do your wizardy things. Show us the coast, wizard. סרים פוגע. שמונה פירסינג, צריך להוסיף על זה 2d8 Thunder, לא? אז 16 מוריד את הכיסא. ונשארתם רק עם העגלה והשור. הוא יכול לעשות חיתוך. והוא עושה את זה שוב. Power of the Blade Singer! אז עוד 14. אני מניח שבגלל שהמטרה שהייתה להבון בליינד מתה, אז אין את הפיצוץ? או שאין את הפיצוץ? לא, הפיצוץ רק עם זזים. כן, אבל אם הוא יזוז, האם יהיה פיצוץ? האם האפקט עדיין עליו? כן? למה לא? אני שואל אותך מה, איך אתה עושה את הרולינג לאיך לעשות את זה? כי הוא הרג את זה בפגיעה הראשונה. כן. למען האמת, I don't see it really mattering anytime soon. לא, אין התקפה מזדמנת, ובתורם הם יגלגלו wisdom, שזה גלגול מאוד גדול וחזק. למה סתם גלגל? אתה עקבי מאוד, ערן. מה? אתה מאוד עקבי. Yeah. תן לי את הנזק של ה-Spirit Guardians. אין בעיות. רגע, בוא נראה איפה שמנו את זה. Spirit Guardians. You might want to pop that message out. So you can have it. כן, אני רואה, הנה פה הרגת את כולם. רגע. פשוט לגלגל שוב 3d8. כן, כן, זה פשוט, הנה, זה מה שאני עושה. Haste removed? כן, הוא הוריד haste. משום מה עדיין היה לי את הסימנים, למרות שכתוב שזה לא פעיל, אבל הורדתי. אוקיי, כן, הדפולט שלי הוא לכבות אפקטים ולא להסיר אותם, כי אולי אני עושה אותם חזרה. אבל, yeah, feel free to manage your own. אני לא ראיתי גלגול נזק. 3D8, שחר, עושה לנו טובה. אני עכשיו עושה את זה, סורי. אני פשוט אגלגל את זה כרגע בתור מספרים. כן, זה מה שאמרתי. 14. עושה נזק יפה. נייס. אבל הם נראה לי יתרגטו את עזרא כי הוא הכי קרוב. איפה עזרא? האם הוא עדיין בלתי נראה? כן. לא. הוא לא, הוא התקיף? כן, בשבילנו הוא בלתי נראה, רן לא יחזיר אותו לעולם הנראים. אה, באמת? כן. הייתי בטוח שביטלתי זה, הנה הוא פה. אז לארג' אחד, מה אמרנו? ה-AC שלו 13, נכון? כן. אז לארג' אחד, פוגע. לארג' שני, מחתי. איזה נזק זה? לא הרבה. איזה סוג? בלאג'נינג. יש לו רזיסטנס. יש לו רזיסטנס, כי את אומרת, נכון? כי לאימפיה. הוא חוטף... לא, אני יכולה לתת לו, אבל... הוא חוטף 8 נזק מהמכה הזאת, שפשוט מיינקארט נכנסת בו בכל הכוח. שמור על... מה? למה זה עבר? לא רגע. אז נשארו לנו כמה יצורים בינוניים וכמה קטנים? שני גדולים. שני גדולים, אוקיי, אז אחד מהגדולים אני אטיל עליו טול דה דד. יאללה. Let's do it.
Tell it what to do. I think that will be enough. Yeah, העגלה נופלת שדודה. מעולה. וזה יהיה תורי. אז שיר אומרת בקשר הטלפתי, אברוס, רגנר, איך אנחנו מצילים את האנשים האלה והופכים אותם חזרה לאנשים? וזמנים לענות... אולי צריך להרוג אותם. אוקיי. כמו שהם הפכו לג'לי, רגנר הפך לג'לי, אז הרגנו אותו. אולי נספל מדיק? אבל יש לי איזו שאלה נוספת, אני רוצה להצטרף למסיבת הפעמונים ואני רוצה גם לדחוף אותם כדי שהם יתפוצצו מהלחץ של אברוס, מה אני עושה? אולי דיספל מג'יק יחזיר אותם למה שהם היו? אוקיי. דיספל מג'יק. אני אשלח ברמה 3. למה רגנר איבד את היוזמה שלו? I don't know. לעולם לא נדע. אני עדיין רואה את רגנר ביוזמה. לא, הוא פשוט משום מה הוא לא... רגע, הוא צריך להיות לפני שיר. טוב, דיספל מג'יק על החפצים. אז תור שיר עכשיו. כן, זה מה ששחר אמר. אוקיי, תן לי רגע... זה מה התחלתי לדבר. אוקיי, תן לי רגע לזכר מה צריך בשביל לבטל את הדברים האלו. Open, come on, open the thing. בשביל true polymorph על פי דעתה של שיר, אני צריך גלגול ממש גבוה. כן, צריך גלגול ממש גבוה. הגלגול הזה לא מספיק. אני לא גלגלתי. סליחה. כן, אז הסתכלתי על האינישטיב. תגלגל לי בלתי צ'ק. לא, זה לא מספיק. סורסורי פוינט. עדיין לא מספיק. לא, זה לא פועל. זה, לאחרים זה באמת נראה כאילו היא מתיחה את האנרגיית קסם שלה בפרה, אבל זה פשוט מתפזר עליה ללא השפעה. אתה תאבד את הלחש שלך, רגנר, אברוס, אבל רגנר יאבד את הלחש שלו. שיר מסיים את אורה. למה? האמת שיר לפני שלא תסיים את אורה, אלא היא תלך לפה ותדחוף את עזרה איתה. אליי. אוקיי, רקס... היה לדחוף אותו לכאן, זה למה הייתה זה פעמיים. רקס יתקדם ויתן לו מכה אחת עם החרב. וואו. ואז עוד אחת זה 26, which is not enough, אבל אחרי זה הוא יעשה גם גם החרב ככה שינק שינק לאחור והוא שולח את היד שלו קדימה ומהחור יוצא פשוט הבזק של חשמל. זה נחמד, אבל לא מספיק. ערן, הרעיון היה לדחוף את עזרה... שנייה, אוקיי, גם ל... גם לאלה יש שלטה לדבר הזה. לא ידעתי. אוקיי, אני אומרת לו, עזרה, בלתי נראה, תקרא. ו... פוף. אתה נפגע יותר מדי בקלות. And I will toll the dead. אני לא מאמין שהוא יצליח, אבל בוא נגלגל בכל מקרה, כי זה מצחיק. אז עוד צליל של פעמון נשמע, ולרגע לא נראה שקורה משהו. אבל אז הפרה הזאת פשוט... פרקת? אחר, אני אזכיר לך שאירן אמר שאתה שרגנר ואברוס יודעים שזה אנימייט אובג'קט. רגע,
רגע, אבל אמר שזה טרנסמיוטיישן. טרנסמיוטיישן זה לא אנימייט אובייקט, אני חושב, לא? או שכן? לא, בעצם אולי כן. אני לא יודע, יש את הלחש, תבדוק אתה. אני בודק. זה לא מאוחר מדי? רק לא חפצים. בכל מקרה... לפחות נדע. אפשר לעזור לאנשים מתים, ושיר עולה להריסות של התנור כדי להסתכל מה בכברת ונמנעת. משלוש, משתיים או שלוש הכברות שהחורים שרגנר אמר שיש שם מחלה או רעל. אני לא זוכר מה זה היה. אתם רוצים לבחון את הנושא? עיר מחפשת שם. תגיד מה צריך לעשות. אמר לו שאחד מחלה נראה לי ובשניים רעל או משהו כזה. כן, בכל מקרה מאלה שיר נמנעת. אני יכולה להסתכל עליהם בשבילך. יופי, אז אחרי אז בואי תסתכלי עליהם ואני אסתכל על האחרים, נעזור אחת לשנייה. אוקיי, כן. אני רוצה גם לקרוא לעזרא ולרפא אותו בש... אוו, זה רעיון טוב, ושיר קוראת למלודי לעזור לה להסתכל. אין סיבה לשים את הטוקן פה, היא תחזיר אותה אחרי שתסיים להסתכל בכברת. מה היא אמורה לעשות? להיות זוג עיניים נוסף לשיר. אוקיי, תגלגל קוף 24. קוף 20... בלי חזרות. קוף 24, כן, זה לא קוף 20, אני לא יכול לגלגל את זה. שוב. 19. אוקיי. כן, יש 20, הכוורת מחולקת ל-24 תאים, ושיר פשוט ניגשת לאחד, שולפת החוצה, יש שם, כל תא קטן מכיל פאוץ' קטן, וכשאתם באים לסכן מקרוב, ושיר שולפת את אחד, את מספר 19, למרות שאיך היא קובעת מה זה, מי יודע, וכתוב עליו Sending. כתוב עליו, בקומן, סנדינג. אברוס, אין לי כוח, אני מוציאה אחד אחר, קח את זה. אולי זה. כן. יאללה, תורך דסטני. אוקיי, מה לגלגן? קוף 24, בלי חזרות. היא אמרה שהיא הולכת למחלה ורעלים. ספציפית לזה שנראה כמו מחלה. אוקיי, אז תמחקו את אחד מהרשימה. את שולפת פאוץ' אחד שכבר מקרוב את יכולה להריח שהוא מריח רע, והוא גם קצת מריח כמו ממש כמו קבר. אני חושב שאולי דסני מכירה את הריח הזה. כשאת שולפת החוצה את הפאוץ' כתוב עליו בקומן Animate Dead. אוקיי, אני חושבת שזה משהו שאנחנו רוצים להשמיד. אוקיי, אבל בוא נביא לאברוס לבדוק מה זה הדברים האלה בכלל. אולי גם רגנר יכול לעשות את זה אולי. להשמיד את זה? לא, לבדוק מה זה קודם. אולי זה סתם מישהו שכתב על זה דברים זה ואיזה דברים אחרים. אולי מישהו מנסה לעבוד עלינו, וזה לא אנימייטד. אולי זה קצת מתפוצץ ומי שמנסה להשתמש בזה בפרצוף. אם תביאו לי משהו אני יכול לבדוק אותו. אוקיי, מושיטה לך את הדבר הזה. תיזהר, זה מריח כמו מוות. Identify, 10 דקות. שנייה, אני רוצה להוסיף פה עוד רפרנס שאין פה. מניח שאם זה מה שזה, אני פשוט ניקח את כל ה-24 ויהיה לנו את זה. אתה לוקח את הפאוץ' שדסני לקחה? כן. אתה מסתכל פנימה, הוא מכיל 3 מבחנות מלאות בנוזל אדום כהה וסמיך. מה שנראה כמו... שלוש פורסות קצת רקובות של בשר, וזה לא נראה לך טוב, זה לא נראה כמו בשר חיה. ועוד בתוך הפאוץ', עוד פאוץ' קטן שאתה פותח אותו, הוא מכיל אבקה לבנה. אוקיי, אני אתחיל ב-identify על ה... אוקיי, המבחנות האדומות נראות כמו דם? כן. אוקיי, אז אני אעשה identify על המבחנה הלבנה. זה לא משהו קסום. או, אברוס, אתה יכול להגיד לי מה קסום כאן כדי שאני אדע להטיל אידנטיפיי בלי לבזבז 10 דקות? אבל, אתה יכול להטיל ארקנה. שור. זה לא אברוס.
קח סנדינג, רגנר, קח אנימי דד. הדבר הזה, אני חושב, מעבר לך. אברוס יכול גם? אני אעביר את זה לאברוס. אברוס, אם אתה רואה משהו קסום, אז תגיד לי ואני אטיל עליו אידנטיפיי. כן, אברוס מזהה את השלוש מבחנות דם, שלוש חתיכות אור אנושי ומספיק אבקת עצם בשביל להטיל אנימייט דד שלוש פעמים. אברוס, אז מה זה שם בפאוץ של הסנדינג? אם אברוס פותח את הפאוץ שכתוב עליו סנדינג, הוא מוצא אורך מסוים של חוט נחושת. איך מספיק בשביל לטוף את האצבע שלך? So we found the spell components closet. באופן כללי בכל המקום הזה, בכל הארון הזה, אני חושב שלא. יש משהו שתרצו מכאן, או שאתם לא מטילים לחשיב חיבים? לא, לא, שיר מראה לך שיש לה על החגורה שני ספל קומפוננט פאוצ'ז, שתמש בהם. אז תקחי לך פה מה שאת צריכה. זה לגיבוי וזה לגיבוי של הגיבוי. אבל כולם יודעים שלחשים מסוימים דורשים חומרים מסוימים שלא תמיד אפשר להשיג בקלות. זה למה מחפשים שם. ביי, השאלה... אני רוצה את הכל שנמצא מלחש עם רכיב ששווה הרבה כסף. לא, אם יש שם יעלומים, איזה רכיבים יש שם? אתה רוצה לעבור על כל הדברים לפי הסדר? כן. לא, אבל תשלח לנו רשימה. כן, אנחנו עוברים מ-1 עד 24 ערן. אוקיי. על כולם. הראשון כתוב עליו Animate Dead, השני Anti-Magic Field, השלישי Arcane Eye, Bigby's Hand, Chain Lightning, Circle of Death, Comprehend Languages, Cone of Cold, Create Undead, Disintegrate, Dream, Black Tentacles, Fly, Fireball, Legend Lore, Magic Jar, Acid Arrow, Non-Detection, Sending, Sleep, True Seeing, Unseen Servant, Wall of Fire ו-Water Breathing. True Seeing זה רכב שעובד בלב. שיר אומרת, כשמסתכלים על הזה של ה-Magic Jar, זה שייך ליצור אכזרי? כדאי להיזהר. וגונבת את זה בכל מקרה. את לוקחת את הפאוט, את מסתכלת בתוך הפאוט של המג'יק ג'אר? לא, לא. שיר מפחדת מדי. אמרו לה, יש סיפורי בלהות על זה. אבל עדיין לוקחת את הפאוט. אוקיי. אז תרשום שלשיר יש את המג'יק ג'אר, את החומרים של המג'יק ג'אר, לעברוס את אנימייט דד וסטנדינג. אנימייט דד כבר שרוף בתוך התנור, ערן, אתה צריך... זרקתם אותו לתוך מה שנשאר מהתנור, אוקיי. גם הקריאייט אנדד וכל הנקרומנסי שיוצרים אנדד כנראה. אוקיי? אברוס רוצה את הלג'נד לור. אנחנו פשוט לוקחים את כל הקומפוננטס. רגע, לג'נד לור על מה? לא, את הלג'נד לור, פאוט של לג'נד לור. את הפאוט של לג'נד לור, אוקיי, קח את הפאוט של לג'נד לור, אתה מסתכל בפנים? יש שם מספיק... בוא נגיד ככה, יש שם מספיק קטורת כדי לזמן את קלו 25 פעם ועוד 4 רצועות של שנהב. אנחנו לוקחים את כל הפאוצ'ים, ערן. שזה באמת מספיק להטלה אחת. ערן, כן. אכפת לך לכתוב לנו רגע את הרשימה של כל הלחשים ואנחנו פשוט נרשום שיש לנו קומפוננטס לכולם. אין לי, זה לא מסודר בצורה טובה. אין זה סדר בכלל? כי אתה הקראת את זה מהר מדי בשבילי. יש לזה סדר, אבל אני לא יכול פשוט להעתיק את ה... טוב, אני אנסה. זה פשוט יהיה מעצבן להעתיק את הרשימה הזאת. אפשר אחרי המשחק, פשוט. אוקיי, בסדר. True Sight, True Seeing, מכיל 8 צנצנות קטנות של משחה. המשחה נראית אפורה בשיט כזאת, כמו מיונז וקולקל. את זה אתה רוצה, רגנו? וכן, זה מספיק לשמונה הטלות. זה מספיק לשמונה? רגע, לא אמרת שאתה רוצה של הטרוסינג? זה שווה הרבה? רק אמרתי שאני יודע. אברוס אמר שרוצה את החברים של טרוסינג. אייבורי, 4 רצועות, זה מספיק להטלה אחת.
רק אמרתי שבמקרה אני מכיר את הלחש ושווה לו מה את הקומפוננט, אז מי שיכול להטיל את זה, כמו אב הרוס, זה נחמד. כן, החומרים של לג'דלור שווים כסף נחמד. טוב, שיר מניחה את היד שלה על... על... דסטיני. פגשת ממנה ההגנה מפני החזקה. פרוטקשן פרום גוד אנד איביל. יש לה? יש לה, יש לה. אני מניחה לה את היד הקטע ואומרת, אני חייבת לבדוק. לא חושבת ש... אה, הנה, יש לי את זה כלחש. יש לא. בבקשה, דסטיני. אתה לוקח את הלחשים המועטים של הפלדין. דסטיני... יש לה רול אוף דה פקט קיפר, יכולה להחזיר את הלחשים של הוורלוק שלה היום. אוקיי, יש לך פרוטקשן פרום גוד אנד איביל. אז בשיר פותחת את המזלת של המג'יק. לא כתוב כמה זה עולה, רק ש- the spell consumes some amount of silver and iron. אז... לא, זה בשווי של הולי ווטר, זה עולה 25 GP. אז שיר טיפה רועדת עם הגב לקיר, כדי שאף אחד לא יראה את מה שכשהיא פותחת את הפאוץ' שלא יסתכל על הפאוץ'. עם הגב לקיר? כן, היא כאילו עם הגב לפינה, הפאוץ' של המג'יק ג'אר מול הפרצוף שלה, כך שהפתח היא רק מולה, פותחת אותו לאט ומציצה לבפנים. יש בפנים, יש מילה טובה לדודקהידרן בעברית? דודקהידרן? טרסריון אתה מתכוון? לא. What is the word for... לא, פשוט אומרים זה דודקהידרן. כי מתמטיקה. כן, זה 20, זה נראה כמו קוף 20 מאיזשהו קריסטל שחור שבקצוות של הפאות משקף אור בצורה בלתי רגילה, וכל להסתכל לתוך הפאות זה כמו להסתכל לתוך וויד. רגע, מה זה הדוד, איפה מצאנו את זה? שיר פתחה את, את הפאוץ' של המג'יק ג'אר. אוקיי, אפשר לבחון את זה? זה מסוכן, ושוב שמעתי לה על זה דיספל מג'יק. Nothing happens that you can know, that you understand. בסדר. אני אומרת, אני חושבת שזה בטוח, כך. אוקיי, I will identify it. גם, זה לא קסום. מה שכאן ירבר לך, שזה כרגע לא פועל. זה הספל קומפוננט. זה הספל קומפוננט של מג'יק ג'אר. הבנתי. הלחש שמאפשר לך לגנוב גוף של מישהו אחר. אוקיי, מעניין. תביא. טוב, בסדר, אז אני מוסר את זה חזרה. טוב, שנמשיך? טוב. אברוס, תבדוק אם זה פועל גם על מתים, ושיר מעבירה לו את הזה. אולי ככה אפשר לקלוע את הנשמה של ה... זה שלך. אלן, המשחק עדיין על פוזט. אז אני אעשה לו פוז ואנפוז, כי הוא לא היה על פוז, אבל בסדר. הדלת פה אנחנו יודעים לאן היא מובילה רגנר, זה חזרה לחדר עם הענקית. אוקיי, אז בואו נעלה חזרה למעלה. כן, טוב. אברוס, בהצלחה ולהשתמש ב... אם זה בכלל פועל, בצנצנת נגד הראש המגולגלות. איך קוראים לו? אני לא זוכרת. האויב שלך. זה שיש לו ראש וגולגולת. ראש וגולגולת. כן, זה. מלך הגולגלות. ליץ'. ליץ'י. אני אזכור את זה, אברוס, אבל... אבל זה הפחיד אותי, הצנצנת. אבל אולי אפשר לקלוע את זה, אותו בזה. Most terrifying spell in D&D. אתה לא חושב שמג'יק ג'אר הוא הלחש הכי מפחיד? כל דבר שמשפיע על agency, לפי דעתי הוא נורא מפחיד. כל ה-mind control spells, לפי דעתי בחברה מודרנית, בחברה מתורבתת, אם מישהו משתמש בזה בגלוי, מוקיעים אותו. מה הוא נצמדים לשמאל, חברים? וזה אני חושב אפילו לפרטים של מישהו מטיל friends. בסדר, מזל שלשיר לא אכפת. אוקיי, תמתינו רגע שם, אני אביא את המאספים. רק שמישהו ישים את הסמן שלו על הדמות שלו כדי שנדע לאן לכוון. אוקיי.
היי, רקס מועך את עזרא ורגנר ודסטיני, לא... הוא מספיק גדול כדי לעמוד מעליהם. והוא לא מספיק גדול כדי לעמוד מעל רגנר ולחתוך פרה. על אברוס, טוב. מוכנים? רגע. אוקיי. שנייה, לחדרים הבאים כתוב שיש משהו נוסף שאני צריך לבדוק רגע. קח את הזמן. אני מניח שעם כל הריטואל ספל עברה השעה בשביל הארמור ופגטיס, אז שיר מחדש את אותו. אוקיי. נוריד מוספל. ערן, אחרי שאתה עושה את מה שאתה עושה, אני רוצה לפני שפותחים את הדלת לזרוק פרספשן, עוד אם שומעים משהו. רגע. ו-13. איפה האקסטרה הנדאוט? אמרתם יש פה אקסטרה הנדאוט. מחביאו אותו כדי לבלבל אותך. טוב, אני לא יודע מה הולך פה. אז לא, אתה לא שומע שום דבר מיוחד. אפילו לא הייתי צריך לזרוק פרספשן בשביל זה. טוב, כן. אז שנתחיל עם הדלת השמאלית? כן. טוב, קח אותה. אוקיי. דיטקט מג'יק גם לא משדר לך משהו כרגע. מה? יש פה מסדרון. אכן, מסדרון. תודה. שהוא ממנמל ברקע. מסדרון. בואו רגע, נעצור כאן. יש שלושה עמודים של אבן שחורה מלוטשת בפינות של החדר. לכל אחד מהם יש מחובר מה שנראה כמו כפתור מכסף. לאורך הקיר המערבי פרוס טפט, איזשהו וילון סגול וגדול, אבל זה לא נראה כמו פד צבוע, זה נראה כמו חשיכה עם קצת צבע, והדבר הזה נע ומתנפנף מעצמו, לא כמו רוח, יותר כמו גלים או שרירים שזזים מתחת לאור. יש לאורכו במקומות שונים, אתם יכולים לספור 11 עיניים שמסתכלות לכיוונכם. 10 מהן קטנות, אחת מהן יחסית גדולה יותר. ומדרום יש דלת שנראה כאילו עשויה מאיזשהו גביש מוצק. האם מישהו הפשיט אור של ביהולדר? והשאיר אותו בחיים? איך? שיר מנסה לומר לה דרייפ שלום? אומרת לדרייפ שלום. אני מניח שגם טונקס כבר עבר עם הזמן הזה, אז אני אוריד אותו ממני. תפק. האם הוא מדבר? לא, הוא לא. הוא פשוט, כשאת מדברת אליו, אז באמת נראה כאילו הוא מתרכז בך, אבל את רואה רק עיניים, מה שהדבר הזה לא יהיה, אין לו שום פה. לא נראה כאילו יש לו אוזניים, והוא פשוט ממשיך כזה להתנפנף לו בצורה מוזרה. שיר עושה מיינור אימג' של כתב מולה. אם אתה מצליח לקרוא, היא עושה את זה בכל השפות שהיא יודעת. אם אתה מצליח לקרוא את זה, נע מצמץ פעמיים בעין השמאלית השלישית מלמעלה. אף אחת מהעיניים לא ממצמצת. סם, אתה יצא לך להתעכל אולי בדברים כאלה? 10 עיניים ועוד אחת גדולה, ביהולדר, אבל ככה לא נראה ביהולדר. אוקיי. טוב או רע, איך אתה יודע את זה? אני יכולה לבדוק את זה. Divine Sense. את מפעילה Divine Sense, אוקיי. הדבר הזה בחדרה. אז אתם רוצים להתעסק עם זה או להשאיר את זה ולהמשיך הלאה? יש פה כפתורים, אני רוצה לחוץ עליהם, אבל קודם כל צריך אישור מהאברוס לפני שעושים דברים כאלה. נהיה לפני שאתה לחץ עליו, אני רוצה לוודא שאני זוכר מה בדיוק הם עושים.
אני צריך אישור מאברוס, שיר אמרה זה. אדון? אוקיי, כן. אז יש לכם וילון סגול ורשע. כן, סליחה, אני צריך לקרוא את הצ'אט. יש לנו בהולדר דרייפ. לא, אין לך מושג, זה נראה פשוט כמו חדר. אבל למען האמת, עם מה שנתקלתם פה עד עכשיו, סיכוי לא רע שיש פה איזושהי מלכודת. אוקיי, אני אגיד לך את זה אחרת. בגלל מה שראיתם פה עד עכשיו, ובגלל כמה מוזר ויחסית ריק החדר הזה, יש פה משהו נסתר. אולי מלכודת. אז רגע נסתכל עליכם. It's a trap! אז קדימה, איך אתה אומר בעזרתו של מורדין שאברוס ימצא מלכודות? כך אומרים את זה רגנר? קרוב, אומרים בעזרתו של מורדין עשה והצליח, ואני תופך לאברוס על הגב והוא מקבל גיידנס. שיר כותבת את זה בפנקס קטן, זה לא יעזור לה. זה כל פעם משתנה. ואני תמיד שכח את התמונות, אבל ככה נראה חרוסק. ככה נראה הענק שלא אכפת לו. כן. רן, יש צ'אט פה. Investigation, מה אתה מנסה להבין? מלכודות. כמו שאמרתי, דברו איתי בפיקשנל פוזישנינג. הצלחה בלכתוב את זה, אלון. אתה יודע מה? כן, גלגל אינבסטיגיישן. אם תשים על עצמך את האפקט של גיידנס מכל מיני אפקט, הוא יפשקל אותך האם להוסיף... אתה רוצה לגלגל גיידנס? אחלה. עכשיו נגלה שהוא גלגל 20 ועוד 13 ועוד 4 בשביל 47. וואו. נכון, זה... הוא רואה הכל. זה היה אברוס בשבילנו. זה היה אברוס. אוקיי. אתה שם לב, כשאתה מסתובב בחדר ומסתכל, אתה לא נתקל בשום דבר על הרצפה, שום דבר שלא קופץ עליך, אבל אתה כן שם לב שהכפתורים על העמודים לא נראים כאילו יש להם איזשהו מנגנון. זה פשוט... זאת אומרת, אתה לא רואה, העמוד נראה חלק לחלוטין. לא נראה כאילו מישהו הכניס פנימה איזשהו מנגנון, לא נראה כאילו איזשהו משהו מכני בפנים. מה שזה לא יהיה, זה כנראה פועל די קסם. אם זה בכלל פועל. דבר שני, אתה שם לב, זה שהווילון הזה, הוא תלוי, יש מרחק של בערך 5 פיט מכל צד שלו לקיר שלידיו, והוא גם קצת רחוק מהקיר שמאחוריו. הוא תלוי פשוט בין שני העמודים. ובגלל שכבר הסתובבתם, אז הדלת שם מדרום היא... לא, הוא לא מחכה כלום על הכפתורים. ומה? לגבי הכפתורים עצמם... Detect Magic... כן, כתובו מיוחד. העמודים והכפתורים אומרים לך Transmutation. באמת? טרנסמיטיישן? עמודים והכפתור. רגע, יש שם כפתור אמרת? כן, לכל אחד יש כפתור. לא, זה מטומטם. זה יותר נכון שזה קונג'ריישן. משהו גורם לי לחשוב שהקומה הזו אומרת שהאקטוריה התמחתה בטרנסמיטיישן משום מה? אל תשאלו איך אני יודע את זה. זה לא כאילו המילה חזרה פה אלף פעם. אם אתם רוצים... אני רוצה גם לסיים ולהגיד שיש את הדלת קריסטל, היא שקופה לחלוטין. לידה יש פאנל מערד שיש עליו 4 כפתורים בצורה כזה של יהלום, 1, 2, 3, ואפשר לראות דרכו שיש איזשהו אור מרצד בתוך החדר, משהו מלמעלה מאיר אור מרצד, ועל הרצפה יש חתיכת מית'רל כמו כאלו שכבר מצאתם. וכשאתה מתקרב לאבן, יש לולה שתופסת אותך ומעיפה אותך למעלה. טוב,
אז חברים, אני בודקת מה יש מאחורי הווילון. דסטיני, את רוצה לבוא איתי? לראות מה יש מאחורי הווילון? כן. למה דווקא שם בפינה הווילון הוא פה לכל... כי אני לא רוצה לעבור דרכו דרך היצור, זה לא מנומס. כן, כן, אפשר להגיד שהווילון הזה הוא נראה גם יותר כבד מאשר בד פשוט. אז... רוצה שנעבור דרכו? דרך היצור. כן, זה למה אני אומרת בוא נלך מסביב. לא, הוא דוחן, לא רוצה, אבל... בוא נעבור מסביב, קדימה. כן, ואתם יכולים, כולם יכולים לראות את ה-11 עיניים עוקבות אחריהם שהן הולכות עד שהן יוצאות מטווח ראייה שלו. נראה לכם הבילון אומר להם? נראה לכם שהעיניים פה, בזמן שהיא עוברת מאחור ומסתכלת לראות אם יש משהו מעניין, נראה לכם שהעיניים האלה אומרות לכפתורים מה לעשות כשהן רואות מישהו לוחץ על כפתור? דבר ראשון, שיר תגלגל אינבסטיגיישן אם היא רוצה לחפש פה משהו מעניין. ומאחור אתם יכולים לראות שזה פשוט משטח כזה כהבס גלגל, אין פה עיניים. כן, תמשיכו. לא, לא מוצאתי שום דבר מעניין, קיר חלק. הכל חלק, הכל תקין. טוב, אני לא מוצאתי שום דבר מעניין מאחור. שום דבר לא תקף אותי, אז תודה לדסטיני. מפחידה דברים. מישהו חייב לדעת לפתור את מה שנמצא פה בלוח. גילוי רעל ומחלה. לא, nothing triggers. אני... ערן, חכה עם זה פעם בה, כי איזה concentration אני מאמין, וצלתי בינתיים דברים אחרים. חשבתי שזה נשאר. נופ. בסדר. בכל מקרה... רגע, זה ריטואל? זה ריטואל, כן. אז בסדר, אתה יכול לתחוב שאת לעשות את זה, אין בעיה. טוב, מישהו רוצה לבוא אחד... לא, אני רק אומר שזה לוקח 10 דקות, אז צריך להחליט, זה כמו שאני... אתם רוצים שאני אטיל אידנטיפיי וזה יעלה לנו עוד 10 דקות על הכפתור, פשוט נתקדם. אם אתם רוצים, אני פשוט יכולה להשתגר לבפנים, לקחת את המיפריל ולהשתגר החוצה. שור. דסטיני, את באה איתי? להשתגר? כשאת ניגשת ללוח, את יכולה לראות שעל כל כפתור יש סמל. על הכפתור העליון יש סמל של חץ כלפי מעלה. על הכפתור התחתון יש סמל שחץ כלפי מטה. על הכפתור השמאלי יש מה שנראה חרוט ה-human stick figure. ועל הכפתור הימני יש... יש stick figure שהיא בערך בגודל של חצי מהכפתור. ועל הכפתור הימני יש stick figure שבגודל של כל הכפתור אולי קצת צפוף לה. צריך מישהו קטן, מישהו גדול, מישהו למעלה, מישהו למטה. אוקיי, הבנתי, דסטיני, את באה איתי? Dimension door. עם דסטיני. אוקיי. פוף. אתם יכולים פה לראות שהאור מגיע מהתקרה. התקרה נמצאת בערך 10 פיט מהלחם, לא סליחה, בערך 20 פיט מהלחם, והיא גם עשויה מקריסטל שקוף כלשהו, שמשהו מאחוריו מסנוור באור חיוור. את מזהה מה יש בקריסטל שם למעלה? שהיא אומרת בזמן שהיא מתכופפת להרים את המיפריל? האם אני שמה? קשה לראות, זה כמו להסתכל לתוך שמש, רק לא כואב, זה פשוט כל כך מסנוור שאי אפשר להבין מה הולך שם. המפתח הזה נראה כמו ג'יי עם לולאה בקצה של השפיצי. מפתח עם לולאה כל החתיכות האלה באמת נראות שכאילו יש מקום להחזיק. אוקיי. האם האימפ יכול לראות מה יש שם בתאורה החזקה? יש לו... דבל סייט? מקום לראייה בחושך?
Devil Sight. לא, אני לא חושב שזה משפיע על המקרה הזה, הוא גם, הוא פשוט רואה, אין לו בעיה עם חושך, אבל הוא גם, יש פשוט יותר מדי אור בשביל לראות מה המפיק הזה. בצד הזה של הדלת יש גם את אותו פאנל עם אותם ציורים ואותם כפתורים. דסטיני, כמה זה חשוב לך לדעת שנראה מה יש שם? כי אני יכולה פשוט ליצור חשיכה. אני יכולה ליצור חשיכה מוחלטת ועזרה יכול לראות דרכה. כן, סבבה. שיר מציעה פשוט בולט מטילה עליו דארקנס עם שתי סורסרי פוינטס. אוקיי, הוא יכול לראות דרך החשיכה, ופשוט החשיכה היא הלחם, היא 15 פיט הלחם, והוא פשוט רואה דרכה, הוא רואה את המקור אור עדיין. שיר אומרת לו ככה. אפשר להטיל דארקנס על המקור אור עצמו? הוא יכול להרים פשוט את הבולט שלי למעלה, זה בסדר, גם אני יכולה לראות דרך זה. אוקיי. הוא מרגיש את הבולט למעלה לכיוון ההזרקה. אז הוא נותן לו שיעלם. אוקיי, אז הוא נצמד לתקרה, ובאמת אני רואה את החשיכה עולה למעלה, מעל הראש שלכם, וזה נראה, זה מה שאני צריך גם להגיד את זה קודם, האור מלמעלה, גם אתם רואים אותו דרך החשיכה. וכשהוא מביא את זה למעלה, אתם עדיין רואים אותו דרך החשיכה. טוב, אני לא יודעת מה זה, אבל זה משהו מיוחד. עזרא מספיק חזק כדי לקחת את זה? זה מעבר לכיפת קריסטל. זה יישאר כאן. חברים, יש פה משהו מעניין מעבר לכיפת קריסטל. כמה מעניין אותנו שאני אשתגר לנסות לקחת את זה? מצחיק אותי אחרי שאתם תמיד מחפשים את הפתרון הכי מסובך לדברים הכי פשוטים. אני מבקש, יש פה חידה. והדמות האינטליגנטית שלנו בלי גרון. אז יש לנו תירוץ. הוא שואל האחרונה נראה. הוא כרגע לא רואה אותה, אז לכן לא עניתי על זה, אבל הוא יכול לדבר עוד. גם אני הייתי במצב כזה, אני מכבד את זה ואני משתדל לשים לב ולהגיב. אברוס, זה נראה מוזר, זה נראה מסנבר בעיקר. אתה יודע מה, בוא נגיד זה ככה שבגלל סליחה, אתם מדברים טלפתית, אבל כששתיכם דיברתם ביניכם בתוך החדר, מבחוץ זה נשמע כמו אפרוס זה נראה כמו משהו קריסטל שקשה לראות בצד השני שלו כי זה מסנבר. תגידי, התקרת קריסטל הזאת שמפרידה בינך לבין הדבר הזה, יש שם עוד דברים מעבר לתקרה? זה מסנבר, אני לא יודעת. אולי דסטיני יכולה לשלוח לשם את איך קוראים לו שלה? את האימפ. הוא לא יכול לראות באור מסנבר. כן, אבל הוא לא יכול לעלות למעלה ולחפש כשהוא מסנבר, מה יש שם? הוא יכול לגשש, אבל הוא לא יכול לראות יותר טוב מאיתנו, ואני לא רוצה שהוא ייגע פה בדבר. אנחנו לא יודעים מה. אם נשמור את התקרה הזאת, האם אתם חושבים שכל האדמה תיפול עלינו, או שזה צלול? אולי לא כל האדמה, אבל... תן לי לבדוק את הקריסטל, ושיר כזה דופקת עם האצבע על הקריסטל. כן, אין לי מושג מה זה. אתה גמד פה. אתה הגמד פה, אתה גמד. כן, אבל אני לא קרא. היו כאבנים. יש, בתמלות דר. אתה חושב שזה אור יום? טוב, ננסה לבטל את הקסם הזה, אם זה קסם. תזכיר לי רגע איך דיילייט עובד. הוא מושפע מדיספל, הוא היה אמור לעשות דיספל לדארקנס האמת אם זה היה דיילייט. הוא לא עשה דיספל, פשוט ראינו דרך, הוא אמר לנו שהדארקנס עכשיו. פשוט הוא התעלה מדארקנס. כן, אז זה לא בדיוק דיילייט. זה די קרוב לדיילייט. אבל דיילייט עושה דיספל. תטיל אביליטי צ'ק. לא נראה שהאור הופרע אפילו בקצת. My answer stands. להמשיך לנסות אברוס? להשתגר למעלה ולנסות לגנוב את זה.
יש לנו להשתגר למעלה ולגנוב, ויש לנו לנסות לבטל קסם שוב. או יש לדסטיני רעיון טוב יותר. כמה מאמץ היא תיקח לך ההשתגרות הזאת? שליש ממה שנשאר לי בערך. לפתור חידה עבור זה שלך, לא שלי. יש פה איש גדול, איש קטן וחץ למעלה למטה. יש אולי כפתורים או משהו שיכול פשוט להעלים את זה? עשיתם בדיקות בחדר? יש פאנל אותו דבר, ערן, זה אותו דבר, נכון? נראה אותו דבר בדיוק. יש פאנל בדיוק אותו דבר מבפנים. שעות, תשתגרי. טוב, חוזרים? אף אחד לא מנסה להפעיל את הפאנל. נו. לא, רגע, אוקיי, כן, אברוס, קח את הזה. תעשה מה שאתה רוצה, אתה אחר. אסטני, זה חשוב מאוד להביא לאברוס לזמן כשהוא אומר דברים. כי הוא חכם. הוא כרגע... אתם רוצים אידנטיפיי או שאתם לא רוצים אידנטיפיי? אתה יכול להטיל על הדלת. לא על הפאנל עצמו, לא על הכפתורים? אבל גם על הכפתורים והפאנל, אני לא יודע. טוב, 11 דקות. תנו לי 11 דקות, מטיל אידנטיפיי על הכפתורים, רן. מה אני יודע? תן לך שאני יודע הכל. רגע, בינתיים אנחנו מדברים. מי שיכול לומר לנו מאוד מאוד כועס ועצבני כי הוא באמצע עבודה. זה מה שאני חושב את אברוס. אלא אם כן פגשת מישהו שאני לא פגשתי. ושלא חיסלנו. או השמדנו כליל. ארקטוריה? לא ראינו כלום, כולם אמרו שהיא לא פה. אבל יכול להיות שהיא נמצאת איפשהו עם המפתחות מפריל המוזרים האלה. או שהיא כמו הבוס של סם ונעלמה. אולי מה שפה בכלל סקולקינג חיפש. אני לא יודעת, אתה חכם, תחליט. אתה רוצה לבדוק את הפאנל, אתה רוצה להביא לי לנסות להשתגר? אברוס, אני יושבת פה, תנסה לפתור חידה בזמן שרגנר עושה קסמים, וכשתסיימו אותך נחליט. שיר מתיישבת. לא לגעת בפאנל, אוקיי. אז. מבחוץ, אברוס ורגנר לוקחים קצת מרחק ואברוס עושה מין כזה פוף וקלו מופיע והוא שולח אותו להתנפל על הכפתור עם האיש הקטן ומה שקורה זה יש החדר מהמהם לרגע אתם שומעים את זה יותר חזק מבפנים, מי שבפנים ואז הלוואי והייתי יכול לעשות את זה בבת אחת לכולם, אבל אוף! אוף! ולא לשכוח גם אותו. אוי, יהיה ממש קטן. פוינק! חברים, תשמעו! קרה משהו מוזר! אני חושבת נהיינו קטנים יותר, והקול שלנו נהיה גבוה בצורה פסיכית. שיר די עם השטויות. כן, שניכם כזה... איזה חלק? אוקיי. אני חושב שאולי כדאי לנסות... אוי... אירה, אל תשכח שלדסטיני יש את האפקט שאנחנו לא מודעים אליו. נכון, נכון. אני זוכר... אני קצת שכחתי ממנו, אבל לכן אני זוכר מהו. זה בסדר. אני צריך שכולם שם יגלגלו Constitution Save. כולם שם זה כולם שבתוך החדר? בתוך החדר, כן. אוקיי. לזכור להוסיף לשיר 5 לגלגול, שזה 20 בסופי. בהצלחה, עזרה. גיל. Constitution. אוקיי, שניכם נכשלתם. 20 נכשל? כן. הוא גם נכשל.
לא, סליחה, מה 20? 20, פלוס 5 של 20. אוקיי, 20 מצליח. אז אני צריך גם את של עזרה. לדסטיני זה מחשב לה את הפלוס 5 של הגלגול שלה? נראה לי שכן. נראה לי שכן. זה מוסיף לי לבד. כן. אוקיי. לא, פלוס 8 זה בדיוק מה שיש לשיר בלי דסטיני, אז זה למה שאלתי. מה נאמת? זה בדיוק של מה שחיכיתי כל הזמן הזה. האפקט של דסטיני. רגע, איפה זה? אני צריך את זה, ואני צריך את זה, ושמישהו יגלגל קוף 10. למה? שדסטיני תגלגל, שדסטיני תגלגל שני קוף 10. שחר לא יכול לגלגל. אוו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 ו
כי שיר הצליחה, דסטיני ועזרה נכשלו. אוקיי, שלוש זה עזרה מקבל 5 temporary hit points. עזרה היא סטרונג. אוקיי, ושבע זה גם אני רציתי להיכשל אם זה מה שמקבלים. וסני מתחילה להסריח נורא מחומצה. אתם רואים שהאור שלה קצת מקבל גוון ירקרק ומבעבע, לא מרגישה שום דבר רע, הכל בסדר, זה לא כואב, פשוט זה מסריח וזה לא נראה נעים לגעת. פרזיטיישן את מסריחה. אז הפרזיטיישן לא עוזר. שיר עושה על הפרצוף שלה פרזיטיישן של ריח חומרים. כזה. אם אפשר לתקן אותך, אפשר, אני יכולה להסוות את זה. אוקיי, לי זה לא עוזר. אבל הוספתי איתה, בבירור היית צריך ללחוץ על זה, ורגע נלחץ על מתג אחר. איזה מהם? כמו לחץ על המתג ממולו. על הסטיק פיגר השני. על הענק, כאילו? שור. אוקיי. אז שים לב למה שאברוס אומר לך שחרק רק של הדרך ג'יפ ו נחזיר אותם למה שהם היו ג'יפ וגם עזרה למרות שהוא לא מתניע יותר קטן ואני צריך לגלל את זה ושום דבר נוסף לא קורה, אתם חזרתם לגודל הרגיל אברוס ווירד טוב, אברוס, רצית אותה למעלה גם, נכון? והיה מצחיק להיות סופר קטנה. אז מה קורה אם אני לוחצת על זה מבפנים, ושהיא לוחצת על הלמעלה מבפנים? במה שנראה כמו שבריר שנייה, ברגע שהיא לוחצת על הכפתור, הדלת שופ, נעלמת לתוך החלק העליון שלה. ככה פותחים דלת, ושפשוט לוחצת על השתיים, על הלמטה לראות אם זה נסגר. גם, כזה בשנייה. זה נסגר. טוב, בוא נפתח אותה. או? בואו, תצטרפו. כן, בואו תראו. רגנר, אתה רוצה להיות גמד גדול? ורקס בא ומסתכל עליכם. מה אתם עושים? מסתכלים, יש פה קריסטל למעלה. די מגניב. כרגע ככה אני צריך לראות. שום דבר לא קורה. הקריסטל למעלה הוא בתקרה? הוא התקרה. הוא התקרה במובן של כל התקרת קריסטל? כן. הבנתי. ומאחוריה יש משהו. אוקיי, הקריסטל הזה, איזה חומר אני מעריך שזה? אני אף למעלה עם המטאטא, כמה גבוה התקרה? 20 פיט מעליכם. אוקיי, לא נורא. אני אעוף לתקרה ואני אבחן את החומר הזה, את הקריסטל. מה שזה לא יהיה, זה איזשהו גביש, כנראה עווה. הוא נראה שקוף, אבל זה כל מה שאתה מסוגל להבין. זה אולי יהלום, אולי קוורץ, אין לך מושג, זה כנראה קסום.
ברגע שאתה לוחץ על הכפתור של הסטיק פיגר הגדול, אז הדלת באחת נסגרת, וכולם כזה שיפ, ואתם ככה, ומכיוון שאתם שם שלושה כבר, ועזרה, וכזה ככה, כולם כזה צמודים לכל הקצוות של החדר, אין משהו מקום לזוז. תגידי לעזרה לעוף יחד עם רגנר, ליד רגנר שלמעלה. באמת, שיש לנו מקום פה למטה, דסטיני. או שתלחצו על הכפתור הקודם. לא, אבל אולי אברוס רוצה לבדוק משהו. אברוס, אפשר לקבץ אותנו או שאתה רוצה לעשות עוד משהו? מה קורה אם אתה לוחץ שוב על הכפתור הגדול? כשלוחץ על הכפתור למטה, הוא לא מגיב. הוא אפילו לא נלחץ. אברוס, מה קורה אם אתה לוחץ שוב על הגדול? לא, אין מקום כאן, שיר. אתה בכלל בתקרה, תהיה בשקט. אתה יכול לך כפתור, הוא כן לחץ, אבל שום דבר נוסף לא קורה. אני מטיל אידנטיפי על התקרה, זה ייקח 11 דקות. אתה לא רוצה פשוט להטיל את זה בתור לחש רגיל? גם בתור לחש רגיל זה לוקח מלא זמן. זה לוקח דקה. כן, אבל זה כבר ייקח לי לחש רמה שנייה, ואני לא מתכוון לעשות את זה. שורף לי לחשים רמה 5. תתמודד. אידנטיפיי, 11 דקות. אוקיי, מה עושים בזמן הזה? שיר מעתיקה מפרזנטיישן תריח מדסטיני על רגנר. רגע, שכחתי ללחוץ על זה. אחרי ההגדלה, כולם תגלגלו קונסטיטושן סייב. כן. אוקיי. 27. הצליח, נכשל, הצליח, ולעזרה, גם נכשל. אז כאלה שאמורים להיות מה 35. זה של רגנר. אוקיי. אז אני צריך לגלגל שניים כאלו. זאת אומרת, ג'נרייט. תעשה לי שוב, שתי קוף 10. תשע זה כשעזרה נהיה גדול, הוא גם מתחיל לעלות בלהבות. לא נראה שזה מפריע לו, יש לו גם יוניטי לפייר, אבל הוא בוער. זה מגניב, תשאירי אותו ככה. ושלוש לא, לא את זה. נתפס לך גב. למה הוא מקבל את האפקטים המגניבים, ואני את הגרועים? זה כזה, זאת אומרת, את יכולה לזוז, זה פשוט כואב. דסטיני, תקשיבי, יש פה משהו מגניב. אם תעלימי את עזרה עכשיו, הוא לא יישאר בלהבות פעם הבאה שאת מזמנת אותו וישאר גדול. אם אני אעלים אותו עכשיו? כן, אולי זה יפעל ככה. מה זה משאירה אותו? הוא ממשיך לטוף אפקטים טובים. כן, אבל אברוס שוב, נראה שהוא לא משחק איתכם, הוא לחץ על הכפתור הקטן שוב, וכולכם חזרתם לגודל רגיל. מתי הוא כתב על לחץ על הכפתור הקטן? לפני הקונסטרושן סייף. באמת? תשאיר, בואי, נשתגע החוצה בתור. אוקיי, אברוס, תחזיר אותי להיות ענקית, אני רוצה להשתגע החוצה כשאני ענקית. לא, לא, קודם אני יוצאת משם לפני שהוא לוחץ על הכפתור. מה אתה עושה? תצאי. הדלת סגורה. כן, תקטין אותנו, ואז יתופל, ואז נפתח את הדלת, ראינו שצריך להיות קטנים כדי לפתוח דלתות. אתה לוחץ על הכפתור? כן, שיר תקטין למעלה. אז, דלת נפתחת. אוקיי. אחרי שהוא יקטין אותנו? לא, אתם חזרה בגודל רגיל. כן, לגודל הרגיל הכוונה. כן. יאללה. אברוס, אתה יכול להגדיל אותנו שוב? אוקיי, אז... אני מניח ש... This is what's going to stick. אז... לא, סליחה, רגנר לא הופך להיות לארג', הוא הופך להיות מידיום. לא, רגנר הוא כבר מידיום, הם גמד, גמדים הם מידיום. הוא לא שמאל?
לא. שמאל זה הפלינג ונומי. אוקיי, ביג רגנר. אני קרי עדיין ב-identify. כן, טוב, רגנר, אתה רוצה להישאר גדול, כן או לא? הוא לא עונה, הוא מטיל ל-identify. משנה גודל תוך כדי. אל תשנה את הגודל שלנו, המפתח השלישי נמצא אצל דסטיני, אז תבחן אותו. כשרגנר יסיים עם הלחש שלו, אם לא תהיה תשובה, אני חושב שתגר יחד איתו החוצה ונשאר ענקיים אולי לתמיד, וזה יהיה מגניב. אני צריך לרשום לעצמי משהו אם אתם עושים שטויות. קראנו להיות גדולים יותר או קטנים, כאילו להיות קטנים יותר הרבה יותר אפקטיבי, אבל להיות גדולים יותר זה משעשע. עד שמישהו ידרוך עלינו. משה, אז אנחנו נדרוך עליהם. שיר אומרת לך, שיר קוראת לה, אומרת לך קשר הטלפתי דרך הקריסטל כשהיא מביטה בך עם פרצוף ענקי דרכו. דרך אגב, ערן, שמת את הקריסטל טרנספרנט רק מכיוון אחד. את הדלת. אז זה מגיע עם קירות בוחנים מראש. סבבה. בסדר, אברוז, אבל אני לא גרו ואני לא מכירה אותו. אני לא מכיר את הסיפור הזה. דמות של אלון במשחק שהרצתי עד רמה 20. זה אמור להיות טרנספרנט משני הכיוונים. Light restriction, none. טוב, לא משנה. מישהו רוצה לעשות משהו שנקפוץ לרגע שרגנר מסיים אנדנטיפיי? 5, 4, 3. תתחשב בזה שלאלון לקח זמן להקליד דברים, הוא רוצה. אלון, אני רואה שאתה לא מקליד. בוא נפתח את החדר למטה, נועל אותה. קטן מקטין, גדול מגדיל, אני לא בטוח איפה חידה. יכול להיות שזה סתם מגניב. יאללה, identify לא אומר לך כלום, זה פשוט גוש של איזשהו גביש. הבנתי, אוקיי, זה לא קסום. שהוא שקוף כמעט לגמרי, אתה רק רואה את הזוויות שבו האור חוזר אחרת. אוקיי, זה לא... רגנר, אנחנו נהיה שילד וולד הרבה יותר טוב בגודל הזה. אתה רוצה להישאר בגודל הזה? לא. אני מעדיף לחזור לגודל המקורי, אני נוצרתי בגודל שמורדין רוצה שיהיה. אז חכה שנייה, ושיר בתוסה רק לעצמה, Dimension Dome, לפה, כדי לא לדרוך על אף אחד. אוקיי. אוף. אני גדולה! כן, תזכור שזה אומר שאתה מוסיף, לא תראה, יתרון על you are large, advantage on strength checks and savings rolls, וכל התקפות שלך עושות עוד קוף 4 נזק. זה אפקט של enlarge, לא אפקט של size up. enlarge. סבבה. אני אוסיף את האפקט של enlarge מהconvenient. למען האמת, כן, הייתי צריך לעשות את זה במקום רק לשנות את הגודל. אם אתה תוסיף את ה-enlarge זה אמור לעשות הכל לבד. אני כבר אוסיף. לא מוזמן להתעסק בדברים שלך. טוב, אני אנסה לעשות ניסוי. רגע, מישהו לחץ על הכפתור של האיש הקטן? כשרגנר יגיד שהוא רוצה לצאת. בינתיים שהוא גדול יותר זה יותר אפקטיבי. כן, טוב, אז ערן, אני לוקח את הוורהמר פלוס אחד and I will smash the ceiling, I guess. רגע, enlarge. אוקיי, אז let's smash the ceiling. אתה מרביס לתקרה ואתה אפילו לא שורט אותה. אוקיי. היית צריך לבקש מאמברי לשמור את האדמנטייט פיקאקס של המשפחה שלה. מעניין. עד כמה התקרה הגדולה? 20 פיט, לא. גבוהה? 20 פיט מעליכם. רוחב בגודל החדר, פשוט כיפתי.
לראות מעבר לה, אי אפשר באמת להבחין בכלום כי אנחנו מסתנברים. טוב, אני מתחיל עכשיו על דברים מפגרים שיקחו לי שעה, אז אני לא יודע כמה זמן אנחנו רוצים להרוג על זה. איזה רעיון. להכין איזשהו תכסית מסוים מחלק מהתקרה הזאת. תוכל לקחת את זה איתך? שוב, אני רק צריך קצת מתכת ולקוות שהדבר הזה לא מאוד יקר. יש לנו גוש קטן של אדמנטייט פשוט. לא, לא אדמנטייט, יש לנו מיסטרים שאנחנו צריכים. לא, המפתחות אנחנו לא משתמשים, לא נשתמש בהם לזה. טוב, אני מניח שעל רגנר יש כלי מתכת כלשהו. אני מניח. בעייתי להעביר לו את החור עכשיו. אירן, בוא נשאל אותך ככה, האם אני יכול לנסות להעריך מה השווי של הקריסטל הזה? כנראה הון תועפות. הוא עצום, אם הוא באמת איזשהו חומר יקר ערך, הוא יסדר שבט לדורות. טוב, תשכחו מהרעיון הזה. זה נראה לי מאוד מאוד יקר, החומר הזה. אברוס, אתה יכול לבדוק מתי, אם אני אשאר גדולה לתמיד או לא עם הזיהוי של הלחשים שלך? אינדנטיפיי. אינדנטיפיי. זה מביא את האפקטים הקסומים ולחשים על אנשים. זה די בטוח שזה אפקט קסום. אני זה מאוד מוזר אם זה לא יהיה אפקט קסום. אירן, ניסינו את כל הכפתורים? לא, של הפאנל כן, של העמודים לא נגענו אפילו באחד, אבל הם בצבע כסף, יש לנו שלוש מפתחות מאפריל שהם בגדול בצבע כסוף. יש שם מקום למפתחות? לא. יכול להיות שמאחורי הכפתור יש מקום לא ראיתם כאלה. יכול להיות, זה קשור, בינתיים לא ראיתם כאלה. Identify על שיר מזהה אפקט של Enlarge. הוא נותן תאריך תפוגה? לא. לא? לא חושב שזה, שהוא עושה את הדבר כזה. הוא לא עושה? הוא אומר לך מה זה? רק מה זה? If you target a creature, you learn what spells, if any, are currently affecting it. Enlarge reduce. Look, enlarge. אוקיי. תנסו ללחוץ על הכפתורים בעמודים אולי? טוב, דסטיני, את יכולה רגע לשבת לי על הכתף? תשבת לך על הכתף. כן, אני יכולה להרים עכשיו הרבה יותר כשאני גדולה, אני מרגישה את כוח זורם בי. למען האמת נראה שגם שיר גדולה לא מסוגלת להרים את דסטיני. אני אעמוד לידך. זה מגדיל קרי קפסיטי, עכשיו יש לה 210 ליברה. אני יודע, כמה דסטיני שוקלת, כמה כל הציוד שלה שוקל? אין סיכוי שזה מספיק. היא לובשת מדיום, אבל עדיין. אוקיי, אז קדימה. רקס, אתה גם מוזמן לצאת מתוך החדר למקרה וזה תוקף את כל מי שבפנים. אוקיי. קדימה. זה סרגל? זה להזוז. טוב, למען האמת, למען האמת שמה שהוא עושה, זה הוא ניגש לפה, לוחץ על הכפתור של הלמעלה, הדלת נפתחת. רגנר לא גדול עדיין? הוא עדיין גדול, כן. והוא נכנס פנימה, וסוגר את הדלת אחריו. חשבתי שאי אפשר לפתוח את זה כשמישהו גדול בפנים. איך? מה? הוא בא, הוא ראה אתכם לוחצים לכפתורים, הוא הבין מה קורה, הוא לחץ הכפתור למעלה, דלת נפתחה, נכנס פנימה, לחץ הכפתור למטה, דלת נסגרה. אז אם יש רק אחד בפנים אפשר להיכנס ולצאת? אוקיי. קדימה, אני חושבת שאת רוצה גם להזיז את עזרה. הוא איתי. כן, שהוא לא יהיה לידינו. לא לעשות משהו מסוג. לוחץ על הכפתור הגדול שוב, אוקיי. אנחנו לא רוצים... אברוס הוא לשחק עם גורלות של יצורים. אברוס הוא איבל להזכירך. רקס נהיה גדול ודי מוחץ את ריינדר לקיר, ושניהם צפופים שם. ריינדר לא טס צמוד לתקרה. עדיין. אוקיי. וכזה, וכזה, וסם אומר, I don't think I like this. אברוס! הנה, הוא מקטין את שניהם.
הוא רואה את הברוס פשוט עושה טיק טיק טיק. טוב, בואו נצא מכאן, רגע, תקטנו עוד פעם. די כבר, אני רוצה לחוץ על הכפתורים פה, כמו שביקשתם ממני, בבקשה כל מי שלא רוצה להיפגע להתרחק, אני אספר את עד 15. No more enlarged. No more enlarged. טוב, זהו, רגע אני יוצא מהחדר הזה, נמאס לו. רגע. פותח, נמחץ למעלה. כן, לוחץ, איך לחץ למעלה? רגע, רגע, הנה, קטן, קלינק. זהו, רגע נראה את זה מכאן. טוב, אין לי כוח לזה, בואו נמשיך. טוב, יא, תצער, אתם רוצים שאני נלחץ על הכפתורים. אז כל מי שהוא לא דסטיני, בבקשה לצאת מהחדר. עזרה בהצלחה בלא למות אם אתה נמצא שם. ושלוש, שתיים, אחת, ומחכה שרגנר וסם יספיקו לצאת. לפני שהיא לוחצת. אלא אם כן הם רוצים להישאר, אז תלחץ כשהם בפנים. זה הזמן שלכם לומר מה שאתם רוצים. סמול די הולך לאן שרגנר הולך. סבבה. אלא הכוונה שלנו היא שבתוך החדר עזרה יכול להיפגע. הוא לא בתוך החדר. הוא איתנו. לא, בתוך החדר הזה. שנייה. בתוך החדר הזה הוא יכול להיפגע. חוץ. זה רעיון. והנה, וסם אמור לצאת ליד רגנר, וזה עכשיו אומר ששיר לוחצת על הכפתור הכסוף שלידה. מה? לאן רגנר הלך? היינו שם. כן. למה השמות לא מסתדרים כמו שצריך? אני לא יודע, למה השם של רגנר נעלם? כן, גם הגדרות של סם נדפקו בצורה מוזרה כלשהי. רגנר has no name. I went to the desert on a Ragnar with no name. כן, שיר לוחצת על הכפתור. אני חושב שאני לא חושב שאולי זה משהו של ענקים. אוקיי. בסני עומדת מאחורי שיר, ושיר קצת קשה לראות עכשיו מעבר לכנפיים או whatever. הכנפיים זה הרוב שמשנה צורה. אז היא פשוט באה, ואנחנו חושבים שאנחנו רואים את זה פשוט בסלואו מושן, ואנחנו בזום על הכפתור עצמו, אנחנו רואים את האצבע של שיר כזה, והכפתור נלחץ, רגע, אני רוצה בטוח שאני זוכר את זה כמו שצריך. ניסי נקראת ריי יוצא מה... יוצא מהביולדר. לא? יש לנו את המזל של דיסינגרייט? סליחה, נזכרתי משהו במקום אחר. אז אנחנו רואים כזה את האצבע לוחצת טיט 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 טיט, ואז אני כזה קליק, ובפריים אחד שיר נעלמת. פשוט גון. אפילו לא על המפה. אוקיי. טוב, אין לי מושג מה קורה פה. מה זאת אומרת יש קשר? מה אתם מנסים לעשות? טלפתיה. ביפ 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 ביפ, שלום, הלו, 1-2, 1-2, יש קליטה ערן? אני רוצה שאברוס ייזום את זה, כי הוא התחיל. אברוס ייזום, אברוס. תנסה ליזום. שיר, יש קליטה? רק רגע. אוקיי. עכשיו כשהצלחתי לעשות את זה. אברוס ככה מתרכז לרגע ונסה ככה שיר, שומעת משהו? ואז אנחנו רואים שאנחנו עושים קאט לפריים אחר. שיר פשוט פוף מופיעה, אולי קצת נוחתת לא טוב, וקמה בתוך חדר אובלי. כן, שומעת יופי. יופי. אז שיר עונה לאברוס. טרפס מתקוטה לי, הקליטה לא טובה, קרינג גרינג גרינג. אז היא מחכה כמה שנים, אומרת, אין, סתם עובדת עליך, אני בחדר למטה שנראה מוזר. זה לא רדיו. בסדר.
זה פוסט גיים. לא יודע, ממש דברים מוזרים קורים. סבא, שיר אומר, טוב, חכו לי רגע, אני רצה לכיוונכם. וכשהיא תגיע לחדר שבו הענקית עובדת, היא תרוץ בשקט. כאילו, לא באמת תרוץ, תלך בשקט. חדר הזה כבר הסברת לנו פעם קודמת שהיינו בקומה, אל תעצור בשביל זה. כן, הוא לא נורא מיוחד. פה שיר מתחילה לזוז בשקט. עושה שלום ליצור. כן, יש שוב גמד בוער לדרך כזה. המקום ממש נחמש דוברים על פני אנשים. או, זה פועל. אוקיי, הייתי בחדר המוזר למטה שנראה כמו אליפסה, שאני אנסה את האחרים. הנה שיר. זה הרבה יותר קל לרוץ בגודל הזה, אתם יודעים? צעדים יותר גדולים. הכפתורים על העמודים הם כפתורי כסף, אין עליהם שום סימן מיוחד. כן, אבל שיר לחצה על זה. כן, הצפוני הימני. אני ללחוץ על האחר? את יודעת שיכול להיות שסתם היה לך מזל, את רוצה להמר על זה שוב? כן. אני מזכיר לכם עכשיו 9:45 ושחר ביקש hard out ב-10. אתם רוצים לראות אם משהו קורה על הכפתור הבא ואז... יש עוד את הכפתורים ואולי ניתקע באמצע? אם זה יהיה פחות מרבע שעה או רבע שעה. תגידו מה אתם רוצים לעשות? אוקיי. אני רוצה להגיע לאיזושהי נקודת סיום טבעית בלי להלחיץ את שחר. סבא, אז כפתור הבא. אוקיי, for the sake of brevity, שיר לוחס על הכפתור, וגם, פוף נעלמת, מופיעה באותו חדר, ועושה את דרכה חזרה. כפתור אחרון. פרפקט. פרפקט. שיר מגיעה ומנסה לחוץ על העין הגדולה של הביולדר, בעדינות. זאת מרגישה כמו עין אמיתית, היא כבר עשתה את זה. רגע, אוקיי, אני אתן, בגלל שאלון יכול להגיב אליי יחסית לאט יותר מאיתנו, אז אני אתן לו רגע. הוא... אנחנו רואים את שיר כזה... לא! לא, לא, לא עם האצבע, זה כואב, עם כל היד, זה... עד בעדינות. אבל אברוס צועק לך לעצור, מה עצור? אבל זה הכפתור היחיד שלא עשיתי לגעת, וגם לא מצאתי שום דבר מעניין מאחורה. אבל יש עוד 10. זה המדהימות שלי. מה, לא לנסות אברוס? אוקיי, ננסה להחזיק את המפתחות וללחוץ. מי רוצה להביא לי את המפתחות? כן. ללחוץ על העין עם המפתחות? לא, ללחוץ על הכפתורים עם המפתחות. אני רוצה ללחוץ על העין עם המפתחות. סם, אברוס אומר לי לא ללחוץ עליה. אולי צריך ללחוץ על המפתחות כולם ביחד? על הכפתורים? אני לא חושבת שהם מתאימים. אולי זה אחד לכל אחד, ויכול להיות שזה לא לכאן. כן, כשעושים אותם ביחד זה נשמע כזה טינג טינג, אבל כזה עמום והיי פיצ'ט. טוב, אז שיר מחזיקה את שלושת המפתחות ולוחצת. פוף, מופיע ב-5B. זה מתחיל להעייף אותי. אני חוזרת. אוקיי, ננסה איזה משהו אחרון? אוקיי. דרך אגב, מישהו חכם יותר רוצה לבדוק מאחורי הביולדר, אולי זה יפעל. כי אני בדקתי שם כי אני בסדר עם לקחת סיכונים, אבל לא קרה לי כלום. בואו ננסה כולם ללחוץ על הכפתור באותו זמן. אוקיי, אם אני מועך את מישהו זה אשמתו. אוקיי, 3, 2, 1, ללחוץ. דסטיני, שיר ורגנר, אברוס גם שתף בזה? לא יודע, כמה כפתורים יש? יש, אתם רוצים כל אחד לכפתור אחר? כן, בוא זמני. אתם רוצים את אותו כפתור. לא, כולם על כפתור נפרד, בו זמנית אבל לוחצים. הנה, אברוס כתב, אמר שהוא לא משתתף. אוקיי, אז אתם נעמדים שלושתכם לשלושת הכפתורים, וכזה, 3, 2, 1, סקיורטי! לא, סתם. וכולם חושבים כפתור, אברוס וסם כזה, רואים אותם, פוף! ואברוס יכול לשים לב שסם קצת קופץ כשהוא שם לב ש... זאת אומרת, הוא כבר ראה את כל זה קורה, אבל הוא קצת קופץ כי הוא רואה את כולם נעלמים. והוא מסתכל עליו חזרה בדאגה, אבל כשאתם כולכם מופיעים סוג של צ'יק צ'יק צ'יק, נופלים אחד על השני ב-5B. אהה,
אז לפה רגע? אפילו פרקתם בגודל הזה. תראו איזה כיף. טוב, רואים. טוב, אני, בואו נמשיך הלאה. אברוס, תבדוק מאחורי הביולדר, עשה לי טובה. אני בודק את דברים קודם למלכודות, אתה בודק את דברים אחרי זה בשביל למצוא. גרגי אינבסטיגיישן. מורדין! מורדין לא שומע אותך מאחורי המילון. רגנר לאט לאט ממיר את כולנו. לגמרי. בעצם מורדין יעזור לך למצוא את מה שאתה רוצה, ועל הדרך תמיר את דעתך אליו, כי אתה יודע שזו הדעת האמיתית. שיר מסתכלת על הפתק שהיא כתבה מקודם עם פרצוף מבולבל. מוחקת ומתקנת. help me מורדין, help me. לא, בעולם הזה כולם מודעים פחות או יותר לעובדה שהאלים קיימים, הם יצרו את העמים, ומורדין יצר את הגמדים. הוא שם איפשהו, למרות שאברוס לא חייב לשום דבר אישית. לא יודע, אם כל הפעם שהוא מבקש ממני גיידנס, נראה לי הוא מתחיל לצבור חור. כל פעם שאנחנו עושים משהו, מורדין, יש הרפד שרוצה להרוג אותנו, מורדין. זה מורדין היחיד שעוזר, נראה לי כדאי להשקיע בו קצת יותר. תביא אותו, תשחפו אותו לחבורה. אז אברוס ככה עובר על הקיר משמש, ואז הוא באמת שם לב שיש איזושהי נקודה שיש יותר שקע בין האבנים, ועם קצת מאמץ. אמרנו זה אלט. אז כזה... עושים את הדלת הצידה. כן, אברוס, אתם חייבים גם למיסטרה. הגיע הזמן שתעברו דעת. רגע, זה המסדרון שרציתי שנלך בו, לא? זה המקום היחיד שנשאר, זה המסדרון לשלושה פורג'ים. היי, בערך שליש מהקומה עוד לא הייתם בה. וכבר מצאנו קיצורי דרך. בזכות רגע, בזכות אברוס. כן, האמת זה נכון. לא מיסטרה, המלכת העורבים. רייבן קווין. כן. אבל היא לא פה. אז כל עוד אתה פה, תעבוד את מיסטרה. אתה מתעסק בכסף. אבל אפשר להגיד שבאמת אברוס סוג של סוגד לקונספט שהוא ימות כשהוא צריך ולא רגע אחד קודם. אני מתאר לעצמי שאמונה במלכת הערבים זה סוג של ה-ultimate acceptance of the concept of death. אז זה בנוסף לעבודה שלך, בנוסף יש גם את הקול של הרוכבים שאומרים you live, you die, you live again, שמחפשים. טוב, בואו נתקדם, יש לנו מספיק זמן לשיחות האלה אחר כך. רגנר, שם זה חזרה. כן, כמו שאמרתי, בואו נתקדם לכיוון ההוא, ואני מתקרח לכיוון ההפוך. כן, זה ברור שאתה יודע, רגנר, אתה גמד. שיר מחכה פה לכולם. אני בעד לעצור. כן, אפשר לעצור לפני החדר הבא או בתוך החדר הבא. לא, אנחנו נעצור מול דלת עם יד לפתוח אותה. אוקיי, אז אנחנו נביא את כולם לפה. ואפשר באמת לראות את סיים עכשיו מסתכל בצורה מוזרה על שיר כזה. כן, אנחנו עכשיו באותו גודל. זה קסם. אתה יודע שהכוח שלי בא מהצל שלי, ועכשיו הצל שלי גדול יותר. אוקיי. פוף. אוקיי, מספיק טוב. אוקיי, אז... פאוז דה גיים. ומי שממהר ללכת יכול. אוקיי, תודה. אני אבדוק את מה ששלחת לי, אני אבדוק את זה עכשיו. אני אשלח גם את החבילות שמצאתם. וזהו לבינתיים. ביי ביי. לילה טוב. Have fun with whatever. Have great success. לא יודע מה אתה הולך לעשות. לילה טוב. הצלחה שחר. אבל אברוס, אתה צריך להבין. אלון. אבל אתה שוכח שפשוט הדרך הכי טובה להגדיל את הצל זה להזיז את מקור האור.
להסתובב עם פנס תמיד. הם שינו את איך שהנוטס עובד עם התוסף שלי, וזה מבלבל. טוב, בסוף נסיים את השידור, תודה שצפיתם, נתנצל על השעה הראשונה, ונתראה בשמחות. ביי! ביי! טוב, אז...